שבוע שעבר למדנו את המעשה מישיבת הקפצנים, ונזכיר בקצרה מה שדיברנו עד עכשיו, ונמשיך. שהיו בן ובת קטנים שנעבדו ביער, ומכיוון שהם לא ידעו איך להסתדר, הם צעקו ובכו, כדרך הילדים הקטנים, שהם מפחדים, הם רעבים, אז הם צועקים, ובתוך כך, בתוך זה שהם בכו, בא אצלם קפצן אחד, עם העסקים שהוא הולך איתו, והיה בהם לחם, והקפצן נתן לבן ולבת הקטנים, לילדים הקטנים, הוא נתן להם מהלחם שלו. ואז הוא שאל אותם, איכן הגעתם ליער? והם לא ידעו. הם לא ידעו להשיב לו איך הם הגיעו ליער, כי הם נעבדו למשפחות שלהם. ואז הם ביקשו ממנו, הם אמרו לקפצן, תיקח אותנו איתך, כי הם היו קטנים. אז רבנו אומר, מספר במעשה, שהקפצן אמר להם, את זה איני רוצה שתלכו עמי. והשאיר אותם לבד ביער. ונתן להם עוד לחם, שיהיה להם, והשאיר אותם לבד והלך לו. אבל לפני שהוא הלך, הוא ברך אותם. הוא אמר לו, אני מברך אתכם שתהיו זקנים כמוני. את שני הילדים הקטנים. ואחר כך, נגמר גם זה הלחם אצלהם, ושוב פעם, צעקו ובכו, ובא עוד קפצן. וכך המעשה חוזר 7 פעמים, כמו שסיפרנו, 7 פעמים חוזר המעשה, כל פעם בא אליהם קפצן אחר, ונותן להם מהלחם שלו, מהלחם שלו לאכול, ואחרי 7 קפצנים, אז זה המשך הסיפור, הבן והבת הקטנים יוצאים מן היער. אבל עד אז, עד שהם לא עוברים את כל 7 קפצנים, הם צריכים להיות בתוך היער. שבוע שעבר דיברנו קצת על מה זה מרמז, כי כמו שאנחנו יודעים, הסיפורי מעשיות זה משלים וזה רמזים לדברים מאוד עמוקים בהנהגת העולם ובמציאות של כלל עם ישראל, במציאות הפרטית של כל אחד מאיתנו, ורבנו בדרך מאוד מיוחדת ובחוכמה גדולה מאוד, הלביש חוכמות וסדרים שלמים וחוקים שלמים בבריאה ובהנהגה של הקדוש ברוך הוא שמנהיג את העולם, הלביש את זה בתוך סיפור, ואנחנו, מתוך הלימוד של הסיפור, אנחנו לומדים מה שרבנו מעט, רבי נתן אומר, שכל מה שאנחנו לומדים זה כטיפה מן הים. אז דיברנו שהבן והבת זה מרמז על כלל נשמות ישראל. כי הבן והבת זה שני כוחות, זה זכר ונקבה ברעם, כל הבריאה כולה, זה בחינת זכר ונקבה, בכל אדם יש את כוח הזכר ואת כוח הנקבה, שבוע שעבר דיברנו על זה הרבה, וזה המידות שאנחנו צריכים לתקן בעולם הזה. אנחנו באנו לעולם הזה לתקן. העולם הזה זה עולם שצריך לתקן בו. עכשיו, לפני שאדם זוכה לתקן, אז זה נקרא שאדם עדיין נמצא בעולם התור. כוונה, עדיין הוא לא נמצא בעולם התיקון. אחרי שאדם זוכה לתקן את המידות שלו ואת התאוות ושאר דברים, דמיונות שמפריעים לו, אז הוא זוכה להגיע לעולם התיקון. הכוונה, עולם התור זה נקרא המציאות הפנימית שלנו לפני התיקון, ואחר כך אנחנו בעזרת השם נזכה כולנו גם להגיע לתיקון. אז הבן והבת שהלכו לאיבוד ביער, זה המציאות שלנו לפני שאנחנו זוכים להגיע לתיקון. ולמה זה, למה רבנו מרמז בשני ילדים קטנים? כי זה נקרא שאנחנו נמצאים בקטנות הדעת. לפני שאדם זוכה לאחרי הרבה שנים של עבודה ושל הזדקחות, אז זוכה קצת למוחין, זה נקרא מוחין דגדלות. אז הוא זוכה להשיג דעת אמיתית, דעת אחרת. אבל עד אז אנחנו נקראים קטנים ועבודים ביער, וכמו שאמרנו, יער זה גימטריה של המילה יער, זה 280, זה פר דינים, זה כלליות, הניסיונות, הקשיים, הצמצומים שעוברים על כל אחד ואחד מאיתנו, זה נקרא ללכת לאיבוד ביער. זאת אומרת שכל פעם שכתוב בסיפורי מעשיות שהלכו לאיבוד ביער, וזה חוזר הרבה פעמים, הדבר הזה, אז כוונת הדברים היא שהרבנו מרמז, עכשיו אנחנו נמצאים תחת ההנהגה של הפרדינים. אנחנו בקטנות המוחין, בקטנות הדעת. וכשאדם נמצא בקטנות, אז הוא לא יודע כל כך מה לעשות. כי אם אדם יודע מה לעשות, איך להתמודד עם המציאות שלו, הוא כבר לא בקטנות. זה כבר זמנים של גדלות. ולכן כשאנחנו נופלים לתוך היער, נופלים לתוך הקטנות, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים איך להתמודד עם זה. אז רבנו כבר מגלה לנו מה ההצעה, מה נעשה שאנחנו נמצאים בזמני הקטנות. אז רבנו אומר, וצעקו ובכו. אז רבנו מלמד אותנו כבר הצעה.
לראות כל אחד במקום שבו הוא נמצא, בכלים, ביכולות שלו, לצעוק לקדוש ברוך הוא. זה העצה. בזמני הקטנות לצעוק. לכן רבנו אמר, רבנו לפי בסיפורי מעשיות אומר שהיער זה מרמז על הפער דינים. וכתוב בספרי הקבלה והחסידות, אין הדין נמתק אלא בשורשו. לכן רבנו אמר, כל פעם שאדם בצרה, שילך ליער, ילך לצעוק ביער, שם נמתיק את כל הפער דינים. זה הסוד של ההתבודדות בשדות, ביערות, זה כדי להמתיק את הדינים. הלכה למעשה, רבנו אומר, בזמן שאדם בקטנות, שיראה מה הוא יכול לעשות באותו זמן לצעוק לקדוש ברוך הוא. כשאנחנו אומרים לצעוק לקדוש ברוך הוא, זה לאו דווקא בפשטות. מי שיכול בפשטות לצעוק, עד רבה. מה טוב. אבל הכוונה היא לא להתייאש באותו רגע מהרחמים של הקדוש ברוך הוא. זה נקודה מאוד מאוד עמוקה. מדוע? כי ברגע שעובר עלינו זמנים של צמצום, זמנים של קטנות, מה היצר הרע רוצה לעשות? זה לעבור קטנות חייבים. מדוע חייבים? כי ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם שאנחנו נעבור זמנים של קטנות, זמנים של צמצום, זה סדר בריאת העולם. אבל מה, איפה היצר הרע נכנס פה? בזמן שאדם עובר קטנות, היצר הרע מתחיל להראות לו תמונה שחורה. הוא מתחיל להשחיר לו את התמונה. הוא מתחיל לצבוע את התמונה, את המשקפיים שאנחנו מסתכלים על העולם, הוא מתחיל להשחיר אותם. מתחיל להראות לנו, אי אפשר לפתור כאלה בעיות, וזו מציאות בלתי נסבלת, זו מציאות שאני לא יכול, אני לא יכול לסבול את עצמי, אני לא יכול לסבול את ההורים שלי, את המשפחה שלי ואת החברים שלי, ואם אדם חלילה הולך בדרך הזאת, הוא מגיע למצב שהוא כבר לא יכול לסבול את כדור הארץ. ואחר כך הוא הולך דורות אחורנית, הוא לא יכול לסבול את כדור הארץ מאז שהוא נברא העולם, כי האדם מתחיל לפתח בתוכו מרירות, מתחיל לפתח עצבות, ייאוש, כבדות הלב. וזה היצר הרע. הקטנות זה לא היצר הרע, הקטנות זה סדר בריאת העולם, חייבים לעבור את הקטנות. אבל אנחנו צריכים לדעת מה הניסיון שלנו בזמן הקטנות. בזמן הקטנות זה לא, תמיד צריך לדעת מה העבודה של היצר הרע. אנחנו עכשיו לומדים בבחינת דעת האויב. דעת האויב, יש זמנים של קטנות, חייבים לעבור. מה האויב עושה בזמני הקטנות? רוצה לצבוע לנו את כל החיים, את כל המציאות, את כל העולם, את כל הבריאה, כולם שחורים, כולם, לא, אין פה אף בן אדם בכדור הארץ, נתניהו לא בן אדם, אובמה הוא לא בן אדם, אחר כך הולכים אחורנית בהיסטוריה, אלכסנדר מוקדון לא היה בעיה, והכל נהיה שחור. אז צריך לדעת שזה היצר הרע. פה כבר היצר הרע נכנס לתמונה. רבנו אומר, אתה עובר זמנים של קטנות, אל תיפרד מהקדוש ברוך הוא. עד רבה, הפוך, תתחבר איתו בזמנים של הקטנות. איך להתחבר איתו? הרבה דרכים למקום. אם אתה יכול באותו רגע להגיד תהילים, תגיד תהילים. אתה יכול לדבר איתו, תדבר איתו. אתה יכול לצעוק, תצעק. העיקר, אתה יכול רק להתחזק בצעקת הלב. תתחזק בצעקת הלב. תצעק מעומק הנשמה שלך. רק הנקודה היא, אל תאמין ליצר הרע שהעולם שחור. העולם לא שחור. עכשיו זה, יש שקרן, יש רמאי, שעכשיו מרמה אותנו. בזמן שאדם בצמצום, נניח אדם עכשיו שמע שהוא הפסיד הרבה כסף, או שיש איזה חס ושלום, איזה בעיה בבית, או וכן הלאה. אז האדם כבר, יש לו איזה כבדות הלב, הוא שמע, יש פה בעיה, יש לו כבדות הלב. היצר הרע בא, לוקח את הכבדות הזאת, מתחיל לצייר את כל הבריאה כולה בשחור. צריך לדעת, זה השקר של היצר הרע. זה הנקודה של היצר הרע. לכן רבנו אומר שהם הלכו לאיבוד ביער, ילדים קטנים, אנחנו בקטנות הדעת, עברנו, אנחנו עושה בתוך הפער דינים, אז עובר עלינו מה שעובר עלינו. אז אומר, רבנו אומר, צעקו ובכו, והיזקו אל השם בצר להם, וישמע השם ויושיעם. כי ברגע ש... אדרבה, ברגע שאדם נמצא בקטנות, ובצמצום גדול מאוד, והוא זוכה באותו רגע להתקרב לקדוש ברוך הוא, כותב רבי נתן מליקוטי הלכות, בהלכות תפילת מנחה, הלכה זין, רבי נתן אומר, אין תפילה יותר חשובה, רצויה וקרובה לקדוש ברוך הוא, מאותם דיבורים שיוצאים מבן אדם, דווקא בזמני הקטנות שלו. ועל זה נאמר, רבי נתן כותב, ועל זה נאמר, תפילה להעניק כי יעטוף ולפני השם ישפוך שיחו. מה זה תפילה להעניק כי יעטוף? מה זה המילה כי יעטוף? יעטוף זה מקדימה. התפילה להעניק מקדימה את כל התפילות. ככה אומר, אז כתוב בזוהר הקדוש. אומר הזוהר הקדוש, אדם שמתפלל מתוך עניות הדעת, מתוך הצמצום, מתוך הקטנות שלו, והוא זוכה לצעוק אל הקדוש ברוך הוא מתוך המציאות הזאת, תפילה לעני כי יעטוף, תפילה של העני בדעת,
היא עוטפת, מקדימה את כל התפילות. איזה תפילות היא מקדימה? זה כתוב בזוהר הקדוש, אומר הזוהר הקדוש, מקדימה את תפילה למשה. זאת אומרת שגם הצדיקים, גם צדיק שעכשיו עומד בשיא הכוונות והייחודים ובשיא הגדלות שלו, ועכשיו מתפלל לקדוש ברוך הוא, אבל אם בא יהודי שבור, עכשיו עובר עליו משברים וגלים וקטנות וצמצומים, ומתור זה הוא צועק לקדוש ברוך הוא, אומר הזוהר הקדוש, התפילה הזאת היא מקדימה את התפילה של משה, את התפילה של הצדיקים. זה, ורבי נתן כותב, מביא את כל זה באריכות בליקוטי הלכות. לכן רבנו אומר, צריך לדעת, יש פה מציאות של ניסיון. קטנות חייב כל אדם לעבור. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הקדוש ברוך הוא ברא שיעבור עלינו צמצומים ודינים, ונתעצבן, ונתייאש, ונתעצב, ונשבר אלף אלפי פעמים. אלף אלפי פעמים. מי גדול לנו מדוד המלך שאומר, כל משבריך וגליך עליי עברו. אבל אומר, אומר רבנו, רבנו מלמד אותנו דבר מאוד גדול. באותו רגע עובר עליך, מה שעובר עליך. תצעק, תפקה, לא משנה. רק אל תיפרד מהקדוש ברוך הוא. תחבר את עצמך, באותו מקום שבו אתה נמצא, תחבר את עצמך עם הקדוש ברוך הוא. זה יכול להיות דיבור של אמונה, זה יכול להיות מחשבה של אמונה, זה צעקת הלב, זה צעקה כפשוטו, זה תהילים, לא משנה. תדבר עם הקדוש ברוך הוא, לא משנה. תתחבר איתו ואל תיפרד. תדע לך, השחור, הצמצום יעבור. זה מה שהזכרנו בתחילת הסיפור, שזה ניבא דוד המלך. ויחולל איילות, ויחשוף יערות, ואז הוא ויחלו אומר כבוד. כולו אומר כבוד. ויחשוף יערות זה ביטול הדינים. דוד המלך מנבא, ברוח הקודש, הוא אומר לנו, הדינים יתבטלו מן העולם. יבוא משיח צדקנו, אז ימלא שחוק פינו. על מה זה נאמר, אז ימלא שחוק פינו? אתם יודעים מה זה? אז אנחנו נעשה שיחות חברים, נביא כיסא, נשב בגינה, יהיו כזה התקבצות של חברים, וכל אחד יזכיר, אומר, אתה יודע, אני זוכר, לפני 20 שנה, עבר עליי צמצום, ועכשיו פתאום הוא יתחיל לצחוק מהצמצום הזה, אבל אתה יודע, אז נבהלתי, חשבתי שמשהו קרה, פתאום אני רואה איזה ישועות היה מתוך הצמצום הזה, כי אז ייפתח הדעת האמיתית, ואז אנחנו נראה איך שהדינים הכי קשים היו הישועות הכי גדולות. זה נקרא סוד הגביע. מה זה סוד הגביע? מה יוסף עשה לאחיו? יוסף, מה הוא עשה לאחיו? הוא הכניס אותם לצער מאוד גדול. הוא שם באמתחתו, בסקים של בנימין, הוא שם גביע, ושלח אחריו שליח ואמר להם, הוא גנב, הוא ישאר אצלי להיות עבד. הם היו בצער והם היו במצוקה כזאת גדולה. האחים, בשעה שיוסף עשה להם את כל זה, הם לא ידעו שזה יוסף, אמרו מלך מצרים, מה הוא רוצה מאיתנו? יהודה כבר רצה ללך לעשות מלחמות שם. ואחר כך מה התברר? כמו שאמרתם, הגביע, זה רבנו ארי כותב, זה י' ג' ע' ב', האותיות. מה זה י' ג' ע' ב'? אומר רבנו ארי, זה י' ג' פעמים שם ע' ב', זה שם קדוש שזה מרמז על י' ג' מידות של רחמים. אז מה זה סוד הגביע? סוד הגביע זה כל הנהגת העולם. איפה שאתה מרגיש דין קשה, צמצום קשה שעובר עליך, שזהו, הכל נראה, יהודה הלך להחריב את מצרים מרוב צער. ויגש יהודה אל יוסף, הוא בא אליו בדינים קשים. ואז הסתבר ליהודה בעצם איזה רחמים ואיזה חסדים יש בתוך הגביע. אז אומר, מסביר רבי נתן בליקוטי הלכות, כך היא הנהגת העולם. אתה רואה עכשיו דינים מתגברים עליך, תדע לך, שמו לך גביע בתוך עסקים. שמו לך גביע בתוך הבית, בתוך הכלים שלך. י' ג' ע' ב'. כל ה' ג' מידות של רחמים, עכשיו אתה יכול לגלות אותם. רק מה? היצר הרע רוצה שאנחנו ניכנס לצמצום, ניכנס לייאוש, ניכנס לעצבות. אומר רבנו מגלה לנו את הסוד הזה, תצעק אל השם, תתחבר עם הקדוש ברוך הוא, אתה תגלה את הגביע. רק חכה עוד קצת תחכה, אתה תראה שבעצם מה קיבלת? קיבלת את הגביע במתנה, את ה-13 מידות של רחמים. לכן רבנו אומר, בזמן הצמצום לא משנה, אין, זה כלל שאין לנו יוצא מן הכלל, לא משנה מה עובר עליך, תשים לב, כל אחד מאיתנו, כי זה ניסיון גדול. היצר רוצה להפריד אותנו מהקדוש ברוך הוא, והעבודה שלנו עכשיו זה לא להיפרד מהקדוש ברוך הוא, זה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. ואז אומר רבנו אומר, ובצעקו ובחרו, ובתוך כך בא אצלם הקפצן. הקפצנים, אנחנו נראה את זה בהמשך, הם מרמזים על צדיקים מאוד גדולים, כי יש, כתוב במדרש רבה,
שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ראה שנשמות הצדיקים הם מועטים, ושתל אותם בכל דור ודור. בכל דור ודור יש צדיקים, שמה התפקיד שלהם ומה העבודה שלהם? העבודה שלהם, כל העניין שלהם זה לעזור לנו, לעזור לנשמות ישראל להגיע לתיקון השלם. זה העבודה, וזה, בשביל זה הצדיקים האלה באו לעולם. זה, אם זה מהאבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, ושבעת הרועים, משה ואהרון, יוסף ודוד, וכל הצדיקים שהיו במשך הדורות, צדיקים הגדולים, התיקון שלהם, בעולם זה לעזור לנו לחזור בתשובה, לקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. זה כל העניין של הצדיקים. וכמו שהזכרנו את זה הרבה פעמים, שהצדיק אין לו, לא אכפת לו כלום. לא אכפת לו עולם הבא, לא אכפת לו עולם הזה, לא אכפת לו מוות, לא אכפת לו חיים. רק דבר אחד אכפת לו. איך אני עוזר לנשמות ישראל להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה המסירות נפש של, של הצדיקים. אז אומר, רבנו, שבשעה שהם צעקו ובכו, בתוך היער, שזה אנחנו שצועקים ובוכים, ובתוך כך, כמובן מתוך הצעקות שלהם, בא אצלהם קפצן אחד. מי זה הקפצן הזה שבא? אמרנו שהקפצן זה הצדיק. אבל הרבה פעמים אנחנו עוברים צעקות ובכיות, ואנחנו לא רואים שצדיק בא אלינו. אז אומר, רבנו הארי, בספר הידוע שנקרא שער הגלגולים, ששם הוא מסביר סודות נפלאים מאוד, איך הקדוש ברוך הוא עוסק בתיקון העולם. ואומר רבנו הארי, שעיקר התיקון, בפרט בדורות האחרונים, זה תמיד היה נכון, אבל בדורות האחרונים זה מאוד, זה הרבה יותר מודגש והרבה יותר חזק. אז אומר, רבנו הארי, שעיקר התיקון זה, שנשמות הצדיקים באים ומסייעים לנו. מדוע? מכיוון שבדורות האלה, כמו שכולנו יודעים, היצר הרע הוא כל כך חזק, הוא כל כך מפריע לכל אדם. ברוך השם, אנחנו רואים מצד אחד, אין סוף רצונות וכיסופים יש לעבוד את הקדוש ברוך הוא. ברוך השם, היום בדור שלנו, זה כמעט, כל אחד אומר, כל מה שאני רוצה זה לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אבל מה הבעיה? הבעיה היא שקשה מאוד. הבעיה שיש קושי גדול מאוד. האדם אומר, אני מוכן למסור את כל החיים שלי, רק לעבוד את הקדוש ברוך הוא. רק מה? קשה מאוד לקיים את זה הלכה למעשה. רק הבעיה שמאוד קשה לקיים את זה הלכה למעשה. אז אומר, רבנו הארי הקדוש, בשער הגלגולים, שבשעה שהקדוש ברוך הוא רואה שאדם רוצה, לחזור בתשובה, שאדם רוצה להתחזק בתורה, בעבודת השם, אבל הוא לא יכול, כי היצר הרע והנפש שלו, הנפש הבהמית מאוד מפריעה לו, מגבילה אותו, לא נותנת לאדם להתעורר. אז אומר רבנו הארי, שהקדוש ברוך הוא רואה את הרצונות של האדם, ואז הוא שולח לו נשמות של צדיקים שיסייעו לו לחזור בתשובה, שיסייעו לו להתחזק. וזה נקרא, בלשון הקבלה והחסידות, זה נקרא סוד העיבור. אנחנו בסודות לא מבינים. רק מה אנחנו כן יכולים לדעת? אנחנו יכולים לדעת שברגע שאנחנו מגלים לפני הקדוש ברוך הוא רצונות לחזור בתשובה, רצונות להתחזק, אנחנו בפרט שזוכים לצעוק, כמו שרבנו אומר, וצעקו ובכו. צועקים לקדוש ברוך הוא, מתפללים, אנחנו אומרים תהילים, אומרים תיקון הכללי, ומדברים, התבודדות. בפרט שאנחנו זוכים לנסוע לקברות צדיקים, על ידי זה אנחנו ממשיכים על עצמנו אור גדול מאוד מהנשמות של הצדיקים. לכן אומר רבנו הארי, עיקר התיקון של הדורות האחרונים זה על ידי שנשמות הצדיקים יסייעו לנו לחזור בתשובה. כי לבד אין לנו כוח. אנחנו לא שאנחנו אשמים בזה. יש כזה יצרה גדול בעולם, הוא לא מאפשר לאדם היום לקום על הרגליים ולעשות את מה שהוא רוצה. כי באמת ברוך השם, היום כמעט כל יהודי, רק ישאלו אותו מה אתה רוצה, אומר מה אני רוצה? להיות מלאך, אני רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי. פחות מרבי שמעון אני לא מוכן. אומרים לו, קח 5% פחות מרבי שמעון. אומר, לא מוותר, לא מוכן, גם על ה5% האלה אני לא מוכן. או רבי שמעון, או לא, אז תעזבו אותי. אני רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי. ברוך השם, זה מצד הרצונות, הכיסופים העצומים שיש בנשמות ישראל. בפרט לפני הגאולה, יש בזה סוד גדול, שמתעוררים, זה כתוב בקבלה, שזה מתעוררים האורות הגדולים ביותר, לעורר את הנשמות שלנו. לכן יש המון רצונות וכיסופים, אבל קשה לנו מאוד לקיים את זה הלכה למעשה. לכן אומר רבנו הארי, שהציון, הקבר של הצדיק, הנשמה של הצדיק, היא מאירה לנו ובכוחה, כך אומר רבנו הארי, ובכוח נשמות הצדיקים אנחנו יכולים לקיים הלכה למעשה את הדברים. לכן אנחנו צריכים בדורות האלה מאוד להתחבר עם העבודה, של
הקשר עם הצדיקים. ואיך זה נעשה? קודם כל שאדם צועק לשם, רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, כבר זה ממשיך עליו את האור של הצדיקים. בפרט שזוכים ללמוד תורה של צדיקים, לקיים את העצות שלהם, לנסוע לציון של הצדיק. הקבר של הצדיק זה אור מאוד מאוד גדול. יש רמז, רמז נפלא מאוד לדבר, לעניין הזה של מעלת קברות הצדיקים. רבי צדוק הכהן מלובלין, בספר פרי צדיק, אז הוא אומר יסוד גדול בלימוד החומש. הוא אומר שהפסוק הראשון והפסוק האחרון בכל חומש מלמד אותנו בדרך הרמז והסוד את כל עניין החומש. זאת אומרת, מי שיודע ללמוד את זה, אז יכול מהפסוק הראשון והפסוק האחרון של כל חומש ללמוד את כל המהות של החומש. כך אומר רבי צדוק. המקור של הדברים שלו זה רבנו ארי. רבנו ארי כבר מביא את היסוד הזה. אז אומר רבי צדוק, מה זה העניין של חומש בראשית? בוא נתבונן, השבת הזה סיימנו לקרוא את חומש בראשית, עכשיו מתחילים חומש שמות. מה זה העניין של חומש בראשית? חומש בראשית זה מיד אחרי חטא אדם הראשון, כל הקדושה בעולם הסתתרה, נעלמה ונגנזה. היה אור גדול, ביום בריאת אדם, זה היה ביום השישי לבריאת העולם, כתוב בגמרא, בירושלמי, כתוב שהקדוש ברוך הוא העיר את האור הגנוז בעולם, לכבוד בריאת האדם. אם אדם הראשון לא היה חוטא, למעשה האור הגנוז היה מאיר בעולם. זה כבר 5,770 שנה היה מאיר האור הגנוז בעולם. בגלל חטא אדם הראשון, כתוב בגמרא, הקדוש ברוך הוא גנז את האור. איפה הוא גנז אותו? הקדוש ברוך הוא גנז אותו במקום רוחני נעלם, עולם רוחני נעלם, ובעזרת השם, ברגע שיבוא משיח צדקנו, אנחנו נחזור לקבל את האור הגנוז, אבל עד אז נעלם האור. האור נגנז, לכן הוא נקרא אור הגנוז, שהקדוש ברוך הוא גנז אותו, באוצר שלו. האוצר הזה נקרא מדרגה רוחנית נעלמת, שקוראים לזה הכתר העליון, או בראשית מאמר סתום. ככה זה מובא בספרים הקדושים. אז אם אנחנו רוצים לדעת איפה האור הגנוז, בראשית מאמר סתום. לכן התורה מתחילה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ללמד אותנו את העניין הזה, שכל הנשמות, כל נשמות ישראל, בחטא אדם הראשון, נפלו, זה נקרא שהם נפלו לקליפות, זה כל מה שעובר עלינו, כל ה-6,000 שנה מה שעובר עלינו, זה הנשמות ישראל נפלו בחטא אדם הראשון לקליפות, והאור הרוחני שמגלה את הקדוש ברוך הוא, גילוי האלוקות, נגנז עד לעתיד לבוא. ככה זה מובא בספרים הקדושים. חומש בראשית זה, כל עניין חומש בראשית זה העבודה של האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, והשבטים בכלל ובפרט יוסף הצדיק, איך הם הוציאו את הנשמות, את נשמות ישראל מבין הקליפות, הוציאו אותם ממקומות לא טובים שנפלו בגלל חטא אדם הראשון, והאבות הקדושים ויוסף הצדיק התחילו לגלות את האור הגנוז. זה האור הגנוז מתגלה כל פעם קצת. הנשמות יוצאות, חוזרות בתשובה, ככל שהנשמות יותר מתקנות, ככל שאנחנו יותר זוכים לתקן, ככה האור יותר מאיר. חומש בראשית זה העבודה של האבות הקדושים ויוסף הצדיק לגלות את האור הגנוז ואת נשמות ישראל. לכן מיד מתחיל חומש שמות, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. ואלה הנשמות של בני ישראל שיורדים למצרים. בחומש שמות עם ישראל נולד. בחומש בראשית זה ההכנה ללידה. זה העבודה של האבות להכין את כל העולם, להכין את כל הבריאה לגילוי נשמות ישראל, ומיד בחומש שמות עם ישראל נולד. נולדנו במצרים, קיבלנו את התורה, מתחיל הסיפור של כל עם ישראל. חומש בראשית זה ההכנה. לכן חומש בראשית נקרא בראשית מאמר סתום. זה סוד האור הגנוז, איך הוא מתחיל להתגלות על ידי האבות הקדושים. כל זה הפסוק הראשון. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מהו הפסוק האחרון בחומש בראשית? חומש בראשית, הפסוק האחרון, וימת יוסף בארץ מצרים, וישם בארון בארץ מצרים. הפסוק האחרון, מה זה הפסוק האחרון? מיתת יוסף הצדיק וקבר יוסף הצדיק. כי הקבר שעד שהביאו את יוסף, אחרי כל הגלות, הביאו אותו לשכם וקברו אותו בשכם, עד אז איפה היה הקבר של יוסף הצדיק? ארון. הוא היה בתוך הארון, והישם בארון, מה שכתוב בפסוק האחרון,
והישם בארון בתוך ארץ מצרים, זה הקבר של יוסף הצדיק. שימו לב, דבר נפלא מאוד. לפי מה שרבי צדוק מלמד אותנו, הפסוק הראשון זה בראשית מאמר סתום, זה האור הגנוז, זה כל הנשמות שנפלו, כל בגלל חטא אדם הראשון. עבודת האבות מה היא? לגלות את נשמות ישראל, לגלות את האור הגנוז. זה הפסוק הראשון, זה כל חומש בראשית. מה זה הפסוק האחרון? הקבר של יוסף הצדיק. אומר רבי צדוק דבר נפלא מאוד. למה הפסוק האחרון בחומש בראשית זה קבר הצדיק? כדי ללמד אותנו שאנחנו רוצים להאיר לנו, לעצמנו, את האור הגנוז, את הבראשית מאמר סתום, תדע לך איפה זה מתגלה בקבר של הצדיק. כל פעם שאדם נוסע ליוסף הצדיק, נוסע לאבות, נוסע לרבנו באומן, נוסע לרבי שמעון בר יוחאי, שם בציון של רבי שמעון, של יוסף הצדיק, של רבנו, שם מתגלה סוד האור הגנוז. וזה התחלת כל התורה. כל התורה מתחילה בראשית מאמר סתום, יש מאמר סתום, יש אור גנוז, אנחנו כולנו לזה מחכים, לזה מצפים, לזה כל נשמות ישראל מתגעגעים לחזור לקבל את האור הגנוז, והתורה אומרת לנו איפה זה נמצא בקבר של הצדיק. לכן זה מה שרבנו ארי אומר, עיקר תיקון נשמות ישראל בדורות האחרונים זה על ידי ההתחברות עם הצדיקים. התחברות עם הצדיקים מאיר בנו, מאיר בנו את האור של הנשמה שלהם, ואז האדם יכול להתחיל להתחזק, אדם יכול להתחיל לחזור בתשובה, להתקרב לתורה, להתקרב למצוות, אבל בלי סיוע של נשמות הצדיקים אנחנו לא יכולים, אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר. אבל יש חסד גדול מאוד, יש חסד גדול מאוד, והצדיק תמיד בא ועוזר לנו. תמיד צריך לזכור, תמיד הצדיק בא ומסייע לנו. מדוע הצדיק מסייע לנו? כי זה כלל גדול מאוד. יותר מי שהעגל רוצה לנוק, הפרה רוצה להניק. יותר ממה שאנחנו רוצים שהצדיק יסייע לנו, הצדיק רוצה לעזור לנו. תמיד לנצל את זה. לבוא לרבנו, בעזרת השם, והנסיעה הבאה לרבנו, לרבי שמעון, ליוסף הצדיק, לבוא להגיד להצדיק, הצדיק, אני צריך את העזרה שלך, אני בלעדיך לא יכול לעשות שום דבר. אבל עכשיו גילו לי סוד. יותר ממה שאני רוצה שתעזור לי, אתה רוצה לעזור לי. אז עכשיו אני מבקש ממך, תקיים את הרצון שלך. אדרבה, הנה, באתי, תעזור לי. אדרבה, אני יודע, אני עושה את זה בשבילך. תגיד לצדיק, אני עושה את זה בשבילך, אני יודע כמה אתה רוצה לעזור לי. זה אפשר להגיד מילתא דבדיחותא, בציון של הצדיק. לפני 3 שנים, אז ידיד טוב שלי הגיע לאומן ואמר לי, תשמע, אני אגיד לך את האמת, אני בצמצום מאוד גדול. אז היה טיפוס, כזה טיפוס לא שגרתי. אני אגיד לו, להגיד תיקון הכלל, ידעתי שזה לא יעזור. אמרתי לו, תשמע, אתה יודע מה? והוא אומר, אין לי שום מוכין, אני לא נפתח לי פה כלום. אמרתי לו, תשמע, קח כיסא, לך לציון של רבנו, לך תספר לו בדיחות. אמר לי, מה, אני אספר בדיחות לרבנו? אמרתי לו, כן, למה לא? אספר בדיחות לרבנו. טוב, אז הוא הכין, הוא יודע, בדיחות, הוא הכין איזה 3-4 בדיחות, הוא הלך לציון, הוא סיפר לרבנו בדיחות, כנראה שרבנו מאוד שמח בבדיחות האלה, ורבנו פתח לו כזה אור גדול, הוא אומר לי, לא היה לי אף פעם כזה אור גדול, כמו שבאותו שלה זכיתי. אז לבוא להגיד לרבנו, לבוא להגיד לצדיק, יותר ממה שאני צריך את התיקון שלך, אבל אתה צריך את התיקון שלי. אתה רוצה יותר ממני, ככה אמרו לי, ככה גילו, יותר משהעגל רוצה לנוק, הפרה רוצה להניק. אז אנחנו צריכים לדעת שבאמת הצדיקים רוצים, מאוד רוצים לעזור לנו. הם שמחים, זה השמחה שלהם. השמחה שלהם זה לעזור לעוד יהודי לחזור בתשובה. אבל ברגע שאנחנו מתעוררים, באים מבקשים מהם את זה, אז הרבנו אומר, ובתוך כך בא הצדיק, הקפצן עם עסקים שנושא בהם לחם, ונתן להם לאכול מהלחם שלו. זה הנשמות הצדיקים שמסייעים לנו. עכשיו רבנו מתחיל ללמד אותנו, יותר להיכנס לעומק הדבר, איך הצדיקים מסייעים לנו. הצדיק מסייע לנו, הוא מאיר לנו. הוא מאיר לנו, אבל איך העזרה שהוא מסייע לנו? אז רבנו אומר, דבר ראשון הוא אומר, רבנו אומר, שהצדיק נותן לנו לאכול לחם. נותן לנו, יש לו לחם. לצדיק יש לחם, יש לו מאפייה, ושם הוא הופה את הלחמים שלו, וזה כתוב בסיפור הקודם, שזה נקרא מעשה מבעל תפילה. אז רבנו אומר שיש אר גבוה, ויש שם מטבח, ובמטבח הזה נעשים, מבשלים כל מיני תבשילים, תבשילים נפלאים מאוד, מבשלים במטבח הזה, הופים שם הלחמים, והצדיק הוא האחראי, הוא אחראי על הלחמים, הוא הופה לחמים והוא נותן לנו לאכול מהלחמים. וברגע שאנחנו מקבלים את הלחם של הצדיק, אז האדם מקבל את הכוחות, את ההתחזקות שלו. עכשיו אנחנו צריכים קצת להיכנס, להבין קצת לעומק הדבר, כי אנחנו יודעים, כל הסיפור זה רמזים, זה משלים.
שרבנו אומר שהצדיק נותן לחם למה הוא מתכוון. איפה מצאנו, איפה מצאנו בתורה צדיק שנותן לחם? הזכרנו קודם את יוסף הצדיק. אז כתוב, ויחלקל את אחיו לחם על פי עטף. זה הבטלר, זה הבטלר שבא יוסף הצדיק. עכשיו אחיו הגיעו למצרים, מצרים זה המיצרים, זה הקטנות. הצדיק כבר מתחיל, כבר דואג להם, הוא כבר הכין להם לחם. כי הצדיקים מכינים לנו כבר את כל מה שאנחנו צריכים עוד לפני שאנחנו בכלל יורדים לתוך הגלות. אז עכשיו אנחנו צריכים קצת להתבונן, להבין שהרבן אומר לחם למה הוא מתכוון. מה עומק המושג הזה? אז הדבר הראשון, זה מובא הרבה, הרבה בספרים, בספרים הקדושים. למעשה, המקור של זה, זה כבר בגמרא. לחם, הגימטריה של המילה לחם, זה 78. וזה שווה שלוש פעמים שם הוויה. השם הוויה, כידוע, זה 26. 26 כפול 3 זה 78. זאת אומרת שהמילה לחם מרמזת על שלוש פעמים שם הוויה. כתוב בספרים הקדושים, בספרי הקבלה, מהם השלושה, השלוש שמות הוויה שנרמזים במילה לחם, כנגד חוכמה, בינה ודעת. זאת אומרת שרבנו אומר שהקפצן עושה לחם ונתן להם לאכול מהלחם שלו, הכוונה היא שהקפצן נתן, נתן לנו לאכול, נותן לנו חוכמה, בינה ודעת. מאיר בנו חוכמה, בינה ודעת. מה זה חוכמה, בינה ודעת? מה הכוונה? החוכמה והבינה זה מחשבות קדושות שהוא משפיע עלינו. ועוד מעט נראה מה ההבדל בין החוכמה לבין הבינה. אבל החוכמה והבינה זה מחשבות קדושות שהצדיק משפיע. פתאום האדם חושב איזה דבר תורה. פתאום הוא רוצה להבין איזשהו הלכה. הוא שואל, פתאום מעניין אותו איזה הלכה. מעניין אותו להבין משהו בדברי רבנו. משהו בחומש, יש לו קושייה. זה נקרא מחשבות קדושות. שאדם, המחשבה של האדם מסתובבת ומטיילת בדברי תורה, אז כתוב בספרים הקדושים שבאותו שעה האדם נמצא בהיכלות קדושות. הוא נמצא בהיכלות נפלאים מאוד. לחשוב דברים בקדושה זה תיקון מאוד מאוד גדול לאדם. זה החוכמה והבינה שהצדיק משפיע לנו. אבל, והדעת, החלק השלישי, הדעת זה הלב. הרצונות, ההרגשות, הכיסופים שבלב להתקרב לקדוש ברוך הוא, להתקרב לתורה, להתקרב למידות טובות. לתיקון המידות, זה נקרא בחינת הדעת. לכן הלחם שהצדיק נותן לנו, שזה חוכמה, בינה ודעת, אז זה כל ההשפעות שהצדיק משפיע עלינו, שזה מחשבות קדושות ורצונות בלב. זה דבר ראשון של להבין בעניין הלחם. דבר נוסף, אנחנו צריכים להבין, למה זה שלוש? היינו אומרים, יש מוח, יש לב, אז שיהיה שתי בחינות. למה זה שלוש בחינות? כי בכוחות המחשבה יש חוכמה ויש בינה. יש הבדל בין החוכמה לבין הבינה. מה ההבדל בין החוכמה לבין הבינה? כמובן כמה שאנחנו יכולים, כי כל תורת הקבלה והחסידות והסודות עומדים על ההבדל בין החוכמה לבינה. אנחנו כמובן רק ניגע בזה מעט שבמעט, כדי שנוכל קצת להבין למה הכוונה של הדברים. החוכמה והבינה זה שתי מדרגות רוחניות, שאנחנו מקבלים מצד ההשפעות שהצדיקים משפיעים עלינו. והחוכמה והבינה זה נקרא שתי דרגות במוחין, במחשבות, בכלליות, המחשבות נקראים המוחין, ככה זה נקרא בכלליות. יש מוחין של בינה, יש מוחין של חוכמה. המוחין של הבינה בלשון הקבלה נקראים מוחין דעימה. זאת אומרת שיש לנו מוח הבינה, המוחין דעימה והבינה. ויש לנו כנגד זה מוכין מדרגת אבא. חוכמה זה אבא, אז יש לנו אבא, אבא ואמא. לכן גם בעולם הזה יש אבא ואמא. לעשות תולדה צריכים גם את אבא וגם את אמא. אי אפשר להוליד רק או על ידי אבא, או רק על ידי אמא. כי באמת גם אבא וגם אמא זה שתי בחינות שבקדושה. זה שתי בחינות במחשבות ובהתחברות ובהתקשרות שלנו עם הקדושה. המוחין דבינה או דאמה נקראים חיצוניות ביחס לאבא. לכן אנחנו בהתחלה מקבלים השגות, הבנות בחיצוניות, אבל תמיד אנחנו שואפים להגיע גם למוחין דאבא, שזה יותר פנימי. בכלליות, מה ההבדל? מה ההבדל בכלליות בין מוחין דבינה או דאמה ובין מוחין דחוכמה ודאבא? בכלליות. כשאנחנו זוכים להכיר את התורה,
את התשובה, עירת שמיים, אז אנחנו רוצים להתחבר עם זה. ברור השם, אדם עכשיו יש לו קצת עירת שמיים, הוא רוצה ללמוד תורה, אז הוא רוצה לקיים את המצוות, חשוב לו. זה נקרא, כשאדם רוצה ללמוד תורה, כשאדם רוצה לקיים את המצוות, לתקן את עצמו, זה נקרא מוכין דאמא. זה עדיין בגדר של מוכין דאמא. מה זה מוכין דאבא? מוכין דאבא, שזה היותר פנימי, שהאדם מבין שעל ידי התורה והמצוות, אני, התפקיד שלי, העניין שלי, זה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, התורה והמצוות, הרצונות שלנו, והמחשבות שלנו בתורה ומצוות, זה נקרא מוכין דאמא. כשאנחנו מבינים שכל זה ניתן לנו בשביל להגיע לחיבור עם הקדוש ברוך הוא, זה כבר מוכין דאבא. לכן אנחנו צריכים לדעת שהעבודה שלנו בעולם הזה, זה לא כמה שאדם יותר לומד תורה ומקיים את המצוות, הרי זה משובח. אבל צריך לדעת, לא זה התפקיד שלנו. התפקיד שלנו זה להתחבר על ידי התורה והמצוות, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אנחנו לא לומדים תורה בשביל להיות דוקטור, פרופסור, או הגאון הכי גדול בדור. אנחנו לומדים תורה בשביל להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא מקיימים את המצוות בשביל להיות, לצאת ידי שיטות כל הפוסקים וכל הדעות, שהרבה פעמים זה מכניס את הבן אדם למתחים ולעצבים, כל הדברים האלה. אנחנו מקיימים את המצוות כדי להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אז לדעת על החשיבות של התורה והמצוות, זה נקרא מוכין דאמא. ולדעת שכל זה צריך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, זה מוכין דאבא. ויש בזה אין ספור מדרגות. בדבר הזה יש אין ספור מדרגות, שכל פעם אנחנו מתחזקים בלימוד התורה, מתחזקים במצוות, אבל בד בבד גם אנחנו בתוך כל זה אנחנו מחפשים את הדרך, לא שאני עכשיו, אני לא קבלן, היהודי הוא לא קבלן מצוות. יהודי הוא לא קבלן של דפי גמרא. הוא בא, הוא אומר, אני אלמד 800 דפי גמרא, בשביל זה באתי לעולם. לא, אולי באת לעולם ללמוד 800 דפי גמרא, אבל באת ללמוד 800 דפי גמרא שיחברו אותך עם כל ה-800 עם הקדוש ברוך הוא. כי אם זה לא חיבר אותך עם הקדוש ברוך הוא, העיקר חסר מן הספר. העיקר פה זה שאנחנו נדע. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה ומצוות. נתן לנו תפילה, נתן לנו צדיקים, נתן לנו עצות, נתן לנו הנהגות שלמות. אבל כל זה בשביל מה? כל זה בשביל להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. לכן תמיד האדם צריך לשאול את עצמו את השאלה. מה אני צריך לעשות, מה אני צריך ללמוד, אני צריך להתפלל, אולי אני צריך לתת צדקה, אולי אני צריך לעזור ליהודי. אבל העיקר זה תמיד לראות, להגיע לנקודה הזאת שאנחנו מתחברים מתוך הלימוד, מתוך העבודה, מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. כל זה נקרא הלחם של הצדיק. הלחם של הצדיק זה נקרא מה שהוא משפיע עלינו, מחשבות, גם להתחזק בתורה, במצוות, אבל גם להתחזק, להתקרב לקדוש ברוך הוא. אומר הזוהר הקדוש, אומר דבר נורא. שבלי שאדם קרוב לצדיקים, יכול להיות שאדם יהיה מאוד מאוד דבוק בתורה ובמצוות, וזה דבר מאוד טוב, ודבר מאוד חיובי, ודבר מאוד חשוב, אבל אומר הזוהר הקדוש, אם לאדם אין את הנקודה הפנימית, שזה נקרא מה שאמרנו קודם, מוכין דאבא, אם אין לו את הנקודה הפנימית, שבעצם מתוך התורה אני צריך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, אז זה חסר, אז יש לו אמא, אין לו אבא, יש לו מוכין דאמא, אין לו מוכין דאבא, כך אומר הקדוש ברוך הוא, כך אומר הזוהר הקדוש, אומר הזוהר הקדוש בפרשת תזריע מצורע, אומר הזוהר הקדוש, שאם אדם יש לו רק מוכין דאמא, על זה נאמר סגירו דניירו אילה, סגור ממנו האור העליון, ומזה בא סוד הצרעת. זאת אומרת שזה חסרון מאוד גדול שאדם רוצה להיות מדקדק מאוד מאוד גדול במצוות, אבל לא מתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך זה. זה חסרון מאוד גדול וזה סוד הצרעת, ככה זה כתוב בזוהר הקדוש. לכן הצדיק, כשאנחנו מגיעים אל הצדיק, העניין של ההתקרבות אל הצדיק זה לחבר אותנו הרבה פעמים גם עם הנקודה הפנימית, עם המוכין דאבא. הרבה פעמים אנשים, ברוך השם, היו למדו תורה, והיו צדיקים, היו תלמידי חכמים, ובא אליהם מחבר, או כמה חברים, אמרו להם, כדאי לך לנסוע לאומן, כדאי, תקבל את התיקון הכללי, תקבל את התיקון הנצחי שלך, אתה יהודי, ברוך השם, תמים, מאמין, נוסעים לאומן. הרבה פעמים באו ואמרו את זה, שמע, אמרו לי שאני אקבל את התיקון הכללי, את התיקון הנצחי שלי, רק אני אבוא, אתן פרוטה לצדקה, האמנתי, נסעתי לאומן, אני רוצה להגיד לך, מאז שחזרתי מאומן, אז כל העולם רק התהפך, הכל התהפך.
איזה תיקון נצחי? בינתיים אני חי בקלקול הנצחי, לא בתיקון הנצחי. ברור השם, לפני זה, היה לי סדרים, היה למדתי, בסדר, לא הייתי הכי גדול והגאון בעולם, אבל הייתי יהודי. אני לא יודע, מאז שחזרתי, אני כבר לא יודע איפה היהדות שלי, הכל זה בלבול אחד גדול, אני לא יודע מה עובר עליי. אולי פעם מישהו אמר לי, תגיד, אפשר זה לבטל את כל העניין של הנסיעה, להגיד שזה היה מקח טעות? ובוא לבטל, אני רוצה לחזור למצב הקודם שלי, לא איזה שיגונות עוברים עליי מאז שרק נסעתי לצדיק. מה, באמת, הרבה פעמים זה באמת קורה. רק מתקרבים לצדיק, הכל מתהפך, כל העולם מתהפך על האדם. מה הסיבה? מה הסיבה? אומר רבי נתן, דבר מאוד עמוק, נקודה מאוד עמוקה. הוא אומר, עד שהתקרבת לצדיק, אתה היית בבחינת מוכין דעימה. נכון, למד את התורה, קיימת את המצוות, אבל זה לא היה עם הנקודת החיבור הפנימית עם הקדוש ברוך הוא. לכן, כשאתה נמצא שם, היצר רע לא, אתה לא כל כך מדאיג את היצר רע. אתה עדיין נמצא באזור שלו. נכון, שמוכין דעימה זה קדושה, אבל אתה נקרא עדיין באזור שלו. הוא ברגע אחד מושך אותך אליו. כשנסעת לרבנו, מה רבנו פעל? רבנו פועל לחבר אותנו עם המוכין דאבה. רבנו פועל אותנו לחבר עם הנקודה הפנימית של התורה, שהכל יהיה התחברות עם הקדוש ברוך הוא. אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, אומר דבר נורא. כתוב בזוהר הקדוש, לעבור יש דרך, מסע, ממוכין דאימה למוכין דאבה. הדרך הזאת נקראת נתיב לא ידוע עית. אף אחד בעולם לא יודע מה זה הדרך הזאת. לעבור ממדרגת אימה למדרגת הבא, ולשדך ולקשר את הבא ואימה ביחד, שזה הלחם השלם, שם זה נעשה במאפייה של רבנו, הלחם השלם, גם הבא וגם אימה. אומר רבי נתן, על זה כתוב, הזוהר כזה שאומר, זה נקרא נתיב לא ידוע עית, זה פסוק בספר איוב. מה זה נתיב לא ידוע עית? אומר, מסביר רבי נתן, וזה מופיע גם בספר פרי הארץ, אומר, עכשיו, הנתיב הזה, הדרך מאימה לאבא, זה הדרך להתחבר עם הפנימיות של התורה, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, אף אדם לא יודע איך עושים את זה. רק הצדיק האמת יודע את זה. מדוע, למה אף אחד לא יודע את זה? כדי להתחבר עם הצדיק, במוכין דעימה אתה יודע. יש לי כך וכך דפי גמרא ללמוד, ברוך השם, כך וכך מצוות, הכל טוב. אבל להתחבר עם אבא, אם להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, זה כבר עניין אחר לגמרי, זה כבר תיקון המידות בתוך הפנימיות של הלב. מה זה? זה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, אדם צריך שיתחילו לעבוד איתו על הגאווה הפנימית שיש בו, על הכבוד שלו, על כל הדמיונות שהוא רוצה להיות המר הדעתרה, סגן המר הדעתרה, המקובל האלוקי, בדרך למקובל האלוקי. כל התוארים האלה, זה נקרא הגאווה והכבוד, הדמיונות שיש באדם, איתם אי אפשר להתחבר עם מוכין דאבה. לכן, אנחנו באנו לרבנו, היינו בתמימות ופשיטות, אמרנו רבנו, אמרנו תיקון הכללי, נתנו פרוטה לצדקה, עשינו וידוי דברים, עכשיו תתקן אותי. אז התפילה התקבלה, מה רבנו עושה? רבנו מתחיל לעבוד איתנו עם הפנימיות שלנו, עם כל המסכים, הכבוד, הגאווה, המידות הלא טובות, אי אפשר להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אתה יכול להתחבר עם התורה, אבל אתה לא יכול להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. הגעת לצדיק, הוא מתחיל לחבר אותך עם הקדוש ברוך הוא. ואז האדם בא ואומר, תשמע, אני לא יודע, אני מרגיש כל יום ויום רק מרסקים אותי. אז שמעתי פעם מהרב חירארי, שליטה, שהוא אמר, לא מרסקים אותך, אתה לא הבנת, מרסקים לך את הגאווה. אתה רק כל כך מחובר עם הגאווה, נדמה לך שמרסקים אותך. אתה כל כך התחברת, אתה כבר לא יודע את ההבדל בין עצמך לבין הגאווה. אז הקדוש ברוך הוא עכשיו עובד איתך על הגאווה, אז אתה חושב שהוא מרסק אותך, הוא לא מרסק אותך, הוא מרסק את הגאווה בך. הקדוש ברוך הוא אף פעם לא מרסק בן אדם חס ושלום. הבעיה שעשינו התקשרות עם הגאווה, הרי אני מקשר את עצמי עם הגאווה והכבוד וכזה דבקות, עשינו כזה התקשרות עם הגאווה והכבוד, עכשיו עובדים עם הגאווה והכבוד, אז אנחנו חושבים, אני לא יודע, לא הולך לי טוב, הולך לך מצוין, אתה לא מבין, פשוט עובדים איתך עכשיו על הפנימיות. לכן, זה נקרא נתיב לא ידוע עית. מכיוון שזה לא עניין עכשיו לעבור ממדרגת אימה לאבא ולאחד אותם ביחד, זה לא עכשיו הנקודה שאתה עוד תלמד עוד גמרא. זה עניין אחר לגמרי. זה ניקיון פנימי, זה התארה הפנימית, לב טהור. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, לב טהור בא לי אלוקים. מה זה לב טהור? לב
שהוא טהור, שהוא נקי מהגאווה, מהכבוד, משאר הדמיונות, כדי שאני אוכל להתחבר איתך. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, כי אני רוצה את החיבור איתך. אני, אחר כך הוא אמר, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי, אני כמו תינוק, מוטל לך בידיים. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא. לעבור מהמדרגה הזאת למדרגה הזאת, זה כזה, כי צריך כל כך הרבה נקיות פנימית, ואנחנו לא יודעים את זה, אנחנו בכלל לא מבינים את זה. אנחנו בתמימות, אנחנו יהודי זה תמים, לא מבינים את זה. הצדיק מתחיל לעבוד איתנו על זה, הוא מזכך לנו את הדרך, את הדרך של בין לעבור מאימה לאבא, לעשות את הייחוד, לעשות את הייחוד השלם, לקשר את הנשמה שלנו עם הקדוש ברוך הוא, זה הרבה פעמים, זה אין ספור משברים וגלים עוברים על האדם. צריך לדעת כל, לכן דוד המלך היה היסוד, השורש של לעבור מאימה לאבא. כל החיים שלו היה צריך לעבור מאימה לאבא. כי הוא סוד המלכות, והמלכות זה החיבור השלם, החיבור השלם עם הקדוש ברוך הוא. ולהתחבר צריך אין סוף נקיות, צריך אין סוף נקיות. לכן דוד המלך אומר, מה עשית לי? כל משבריך וגליך לעברו. כל החיים זה רק משברים וגלים ועוד משברים ועוד גלים. וכל זה למה? כדי להביא את דוד המלך להיות שורש משיח צדקנו. כדי שדוד היה צריך להיות, היה צריך להיות נקי כל כך, להיות המשיח בעצמו. היה צריך לקבל את הנשמה של המשיח בעצמו. לכן הוא עבר כל כך הרבה משברים וגלים, כדי לעשות, לפלס את הדרך, בין מוכין דאמא למוכין דאבא. לכן אומר, כל משבריך וגליך עליי עברו. וכתוב בגמרא, במסכת מועד קטן, שהגמרא אומרת, שטעות אחת הייתה לדוד המלך, והוא היה זוכה להיות משיח בעצמו ולגאול את עם ישראל. אבל הקדוש ברוך הוא לא רצה, לכן הוא עשה שיהיה לו כזה טעות קטנה, אבל מצד עצמו הוא זכה לכל הבחינות האלה דוד המלך. הוא זכה למה שאף אדם לא זכה. לבחינה הזאת, אף אדם לא זכה לבחינה הזאת, אבל בשביל זה הוא היה צריך לעבור כל כך הרבה משברים וגלים וביטושים. הוא אמר פעם, אמר לקדוש ברוך הוא, בחנני השם ונסני, היה לו כוונות טובות, היה לו... הוא כולו היה בשיא הקדושה שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, תעמיד אותי בניסיון, אני רוצה, כי הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה לא יכול לעסוק בתיקון העולם בשלמות עד שלא תעמוד בניסיונות. ודוד המלך טעה בזה. אמר לו, טעות, זה טעות דקה שבדקה. אמר לו, בחנני השם ונסני. בשנייה אחת הקדוש ברוך הוא זרק אותו את כל המדרגות. את כל המדרגות זרק אותו. למה? למה? כי אתה אומר לי, תעמיד אותי בניסיון, זאת אומרת שאתה משהו, אתה מציאות. אתה, המציאות, הקדוש ברוך הוא, אני מציאות, תעמיד אותי בניסיון. אתה מציאות? אני אראה לך עכשיו שאתה מציאות. ואמר, אחרי זה דוד המלך אמר, זמותי בא לי עבור פי. מי היה נותן זמם לפה שלי שאמרתי את זה בחנני השם ונסה לי? איזה, ברגע אחד, את כל המדרגות זרק אותו, 6 חודשים היה מצורה דוד המלך. ו18 שנה הסתקע ממנו רוח הקודש. וכתוב במדרש שכל יום, כל יום היה לו התבודדות, כוס מלא היה ממלא בדמעות, מרוב צער, וכל זה למה? על הדיבור הזה בחנני השם ונסני. שברגע שהוא אמר, השם תנסה אותי, היה פה נקודה של ישות. היה פה, וזה מה זה ישות? שנבין שאנחנו בכלל לא מבינים באיזה מקום גבוה בכלל דוד המלך היה, שזה היה דק שבדקות, זה בדיוק היה הדרך... החסרון הדק שבדקים להיות משיח צדקנו. שמה במקום הגבוה הזה, דוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא, בחנני השם ונסני. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה אמרת לי שאני נסה אותך, אז אני נסה אותך. אני נסה אותך, ו18 שנה, כל יום הוא מילה כוס של דמעות על המילים האלה. לכן אחר כך הוא אמר, השם, גמול עלי אמו, אני כבר תינוק, אני כבר גולם, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי, אין לי שום כוחות, אתה מחיה אותי, אתה מנשים אותי. וזה נקרא מוכין דאבא בשלמות. לכן הדרך, זה הדרך של הצדיקים האמיתיים. הדרך של הצדיקים האמיתיים זה לא להשאיר אותנו בחיצוניות. החיצוניות זה חיצוניות של הקדושה. זה קדושה. זה נקרא גדרים של קדושה. אבל זה לא רצון הקדוש ברוך הוא שנשאר בחיצוניות. החיצוניות זה שאדם יודע קבלן מצוות. קבלן חומרות, קבלן דפי גמרא. זה נקרא גדרים של קדושה, אבל זה לא רצון הקדוש ברוך הוא. רצון הקדוש ברוך הוא שאנחנו נתחבר איתו מתוך התורה והמצוות. וזה הדרך. הדרך ממוכין דאמא למוכין דאבא, זה נתיב לא ידוע עית.
וכמה משברים וכמה גלים כל אחד ואחד מאיתנו עובר כדי לזכות שיעיר בתוכנו הבחינה הזאת. כי כל הגאווה והכבוד והעמידות הלא טובות זה מסכים. זה מסכים שלא נותנים, זה לא מאיר בנו. אי אפשר להאיר בנו, אתה מוכין דאבה. אפשר, מוכין דאמה, אתה יכול להיות החכם הכי גדול בגמרא. אבל להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, אתה צריך את העבודה הפנימית. וזה, זה לב טהור בא לאלוקים, ורוח נכון חדש בקרבי. אז זה הבחינה, זה הבחינה של הלחם. הלחם זה חוכמה, זה מוכין דאבה, זה בינה, זה מוכין דאמה, זה דעת, זה לב. והצדיק נותן לנו את כל הלחם. בתורה של הצדיק, בדרך של הצדיק, יש את הכל ביחד. לכן, הרבה פעמים, כמו שאמרנו קודם, עד שאדם מתקרב לצדיק, הוא יכול להיות בשיא התורה והקדושה, אבל רק בבחינת אימא, רק בבחינת מוכין דאמא, רק בחיצוניות. ברגע שאדם מתקרב לצדיק, הצדיק מתחיל להוליך אותו בנתיב לא ידוע, מתחיל להוליך אותו בדרכים שאנחנו בכלל לא יודעים. הנותן דרך בים, מתחיל לעבור על האדם כאלה משברים, כאלה גלים. וכל זה אנחנו צריכים תמיד לזכור. זה לא מתעללים בנו חס ושלום, זה לא, זה טעות. לפעמים מישהו פעם אמר לי, אולי התבלבלו, החליפו, כמו שיוב אמר, החליפו בין אוהב לאויב, אולי הקדוש ברוך הוא חס ושלום התבלבל. לא, זה לא בלבול. זה טהרה פנימית. כל התיקונים, זה הכל לזכך את הפנימיות שלנו. ומי גדול לנו מדוד המלך שהיה צריך לעבור כאלה מלחמות וכאלה ביטושים וכאלה משברים וגלים כדי לזכות, כדי לזכות להגיע בשלמות למוחין דאבה. אז זה הלחם של הצדיק. זה הבחינה של הלחם של הצדיק שנותן לנו את החוכמה בינה ודעת. עכשיו נסתכל על כל עניין הלחם. היום אנחנו לומדים את העניין של המאפיות, ואנג'ל, זה הסוד המלאכים, אנג'ל זה... איך מכינים לחם נכון, צריך לדעת. במאפייה של רבנו יודעים להכין את הלחם בצורה נכונה. אז יש, קצת ניכנס לעומק הדבר. לפני כמה שבועות הזכרנו את המדרש, את הגמרא, שיש מחלוקת, המחלוקת הזאת מובא הרבה בספרים הקדושים, הרבה במדרשי חז"ל, בגמרות, בין רבי אליעזר בן הורקנוס, או רבי אליעזר הגדול, לבין חכמים. הם חולקים בהלכה. רבי אליעזר וחכמים חולקים בהלכה, ההלכה הזאת מובא במשניות, במסכת פרה. מה זה מסכת פרה? אחת המצוות של התורה זה פרה אדומה. פרה אדומה זה מצווה מאוד גבוהה, מאוד מאוד גבוהה, ויש בה הרבה פרטים, הרבה דקדוקי הלכות יש במצווה הזאת, לכן יש מסכת משניות שלמה על הלכות פרה אדומה. בתחילת המסכת יש מחלוקת בין רבי אליעזר ובין חכמים לגבי הגיל של פרה אדומה. רבי אליעזר אומר פרה בת 2. זאת אומרת, הכוונה היא שפרה כשרה להיות לקיים מצווה, שיקיימו במצוות פרה אדומה מגיל 2. חכמים אומרים מגיל 3. מחלוקת. רק בגמרא מובא, מתוך מה נובעת המחלוקת שלהם. זה מובא בגמרא. המדרש מספר שבשעה שהקדוש ברוך הוא עלה למרום לקבל את התורה, הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא לימד את משה רבנו, מה הוא לימד אותו? הדבר הראשון, כל התורה כולה, מה הדבר הראשון שלימד אותו? הוא אמר, אליעזר בני אומר, פרה בת 2. זה הדבר הראשון, ההלכה הראשונה, הדבר תורה הראשון ששמע משה רבנו מפי הקדוש ברוך הוא, אליעזר בני אומר, פרה בת 2. אמר לו משה רבנו לקדוש ברוך הוא, עלו השמיים ושמי השמיים שלך, הארץ וכל צבאם, ואתה אומר הלכה בשם בן אדם, בשם בן אנוש, בשם ילוד אישה, אתה צריך להגיד הלכה בשם ילוד אישה? אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, עתיד צדיק זה לעמוד עוד כמה דומות ולהגיד פרה בת 2. ששמע את זה משה רבנו אמר, יהי רצון שהצדיק הזה, רבי אליעזר הגדול, יהיה מיוצאי חלצי. וכתוב בגמרא, רבי אליעזר בן הורקנוס היה צאצא של משה רבנו. הקדוש ברוך הוא קיבל את הבקשה של משה רבנו, היה לוי, משבט לוויים, והיה מצאצאי משה רבנו. אז כשכתוב בספרים, הכל, בסדר, יש מחלוקת, רבי אליעזר אומר פרה בת 2, חכמים אומרים פרה בת 3,
כל כך עניין גדול, זה כזה דבר גדול, שהקדוש ברוך הוא מתחיל את כל לימוד התורה למשה רבנו, לכל עם ישראל, לכל הדורות, דווקא בהלכה הזאת, פרה בת שתיים. מה כל כך חשוב בדבר הזה? ובפרט שהרמב״ם פוסק הלכות, הלכות פרה, הוא בכלל לא פוסק הלכה כמו רבי אליעזר, הוא פוסק הלכה כמו חכמים, שפרה צריכה להיות בת שלוש, הוא בכלל לא מסכים עם רבי אליעזר, הרמב״ם. מה העניין הגדול של הקדוש ברוך הוא להתחיל את כל התורה דווקא מההלכה הזאת? רבי אליעזר, אליעזר בני אומר פרה בת שתיים. אלא כמובן שתמיד צריכים לדעת כלל, שאנחנו לא רואים סיבה על פי הפשט, על פי פשוטו של דברים, למה להתחיל את התורה בזה? צריך לדעת שיש בזה סודות מאוד מאוד גדולים. אדר, ככל שלא מבינים את הפשט, צריך לדעת שיש בזה יותר סודות. קצת ניגע בנקודה הזאת, בדבר הזה, שהפרה, פרה אדומה, זה נקרא סוד המתקת הדינים. כמו שאמרנו, מה זה יער? היער זה הדינים, זה הפר דינים. שימו לב, פרה זה פר על ה'. ה' זה השכינה, זה הנהגת העולם, לכן פרה אדומה מרמזת שעכשיו יש הנהגה של דינים. הפר הוא מתגבר על ההי. לכן הפר גם, הפי רש במילה פרה זה לפני ההי. זה אומר לנו שבפרה אדומה מרמזת שהעולם בדינים. יש דינים. הצדיקים, מה הם רוצים לעשות? להמתיק תמיד את הדינים. אומר רבי אליעזר, פרה בת שתיים. חכמים אומרים פרה בת שלוש. אומר הבני שכר, כמה סודות גדולים ועצומים ונוראים במחלוקת הזאת. עכשיו אנחנו קצת נסביר למה הכוונה. יש בעולמות הרוחניים העליונים, יש מושג שנקרא ייחודים. מה זה ייחודים? ייחודים זה נקרא להמשיך אור אלוקות, אור של אמונה, אור של תשובה ושל תורה לנשמות ישראל. זה נקרא ייחודים. למעלה יש ייחודים, וככל שיש הייחוד הוא יותר גבוה, יותר נמשך אלינו פה בעולם הזה, נמשך אלינו יותר רצונות, יותר כיסופים, יותר התחזקות והתעוררות לחזור בתשובה. זה נקרא בצורה הפשוטה ביותר ייחודים. ואומר רבנו אריה הקדוש, שבכלליות יש שמונה ייחודים. ייחוד ראשון אף פעם לא היה אותו, בעזרת השם, מי יעשה לנו את הייחוד מספר אחד? משיח צדקנו. יבוא משיח צדקנו ויגלה את הייחוד העליון, זה נקרא הייחוד הראשון, וכשיהיה הייחוד העליון, אז על זה נאמר, ידעו חעמים אלוהים, ידעו חעמים כולם, ישמחו וירננו לאומים. שימו לב, דוד המלך אומר במזמור הזה, ידעו חעמים, לא עם ישראל. החידוש פה לא שעם ישראל ידעוך, עמים ידעוך, כל העולם כולו. אנחנו, מי שהיה פעם בדרום אמריקה, יש שם על הערבות פרו, יש שם איזה שבטים שהם לא יודעים שום דבר, הם לא יודעים שיש מטוסים. פעם ראשונה שהם ראו מטוסים, הם יזרקו חצים, חשבו שזה ציפורים תוקפים אותם. הם לא ידעו מה זה הדבר הזה. שם יגידו, אין עוד מלבדו. שיהיה הייחוד הזה, לא יהיה נקודה אחת בכל העולם, בכל הבריאה, שלא יקבלו את המלכות של הקדוש ברוך הוא. כי זה הגילוי השלם של הקדוש ברוך הוא. זה נקרא הייחוד העליון, זה נקרא הייחוד מספר אחד. וזה עוד לא היה מעולם. עכשיו, מתחת לזה, יש כבר את הייחודים. יש ייחוד מספר 2, יש ייחוד מספר 3, מספר 4, וכן הלאה. ויש הסברים מאוד ארוכים, ורבנו הרי מאוד מרחיב בזה. אומר, אחד המפרשים של הרבנו הרי, אומר דבר נורא מאוד, אבני שכר. אומר, מה זה רבי אליעזר אומר פרה בת 2, חכמים הוא פרה בת 3. הוא אומר, עד שהקדוש ברוך הוא גילה למשה רבנו סוד מאוד גדול. כשרבי אליעזר אומר פרה בת שתיים, מה הוא התכוון להגיד? פרה זה הדינים. הצדיק ממתיק את הדינים. רבי אליעזר הגדול, שהיה לו כאלה מדרגות והשגות, הוא אומר, אני יודע את הסוד של הייחוד מהמדרגה השנייה. זה נקרא פרה בת שתיים. אני יכול להמתיק את הדינים ולהמשיך גילוי של הקדוש ברוך הוא בעולם מבחינת פרה בת שתיים. חכמים שלא היו במדרגה של רבי אליעזר, כי רבי אליעזר היה יותר גדול מכל בני דורו. חכמים שלא היו במדרגה הזאת, אמרו פרה בת שלוש. אנחנו יודעים את הסוד של המתקת הדינים רק מבחינת הייחוד השלישי, המדרגה השלישית. בין 2 ל-3 יש אין ספור עולמות מפרידים בין זה. לכן הרמב״ם פוסק הלכה שפרה בת שלוש. למה הרמב״ם פוסק הלכה פרה בת שלוש? כי אומר הבני שכר, העולם עוד לא יכול לקבל את האור הגדול של רבי אליעזר הגדול. הוא עוד לא יכול לקבל את האור הזה של האיכות של פרה בת שתיים, של להמשיך כזה גילוי אלוקות,
נכון שרבי אליעזר, רבי אליעזר יודע את הסוד הזה, ורבנו יודע את הסוד הזה, ורבי שמעון בר יוחאי יודע את הסוד הזה, אבל הם יכולים לגלות את זה לאט לאט. הם כל פעם מגלים את זה עוד קצת לעולם, את הסוד של פרה בת שתיים, את הייחוד השני. אבל בכלליות הנהגת העולם היא לא משם, היא מפרה בת שלוש, מהמדרגה של חכמים. לכן הקדוש ברוך הוא התחיל ללמד את התורה, את כל התורה, את משה רבנו, אליעזר בני אומר פרה בת שתיים. למה הוא התחיל דווקא מזה? אז אומר רבני שכר שהקדוש ברוך הוא אמר גילה למשה רבנו, כל רצוני וכל תשוקתי זה הצדיקים האלה שיכולים לעשות את הייחוד מהמדרגה השנייה, פרה בת שתיים. כי הם מגלים אותי לכל נשמות ישראל. וזה הרצון שלי. ששמע את זה משה רבנו, אמר יהיה רצון שיצא מזה מיוצא חלצי. אני רוצה שיהיה לי חלק שמצאצאי יהיו הצדיקים האלה שמגלים את הסוד של הפרה, של הפרה בת שתיים. אז כל זה מובא בספרים הקדושים, הבני שכר ועוד ספרים מסבירים את זה, הבן נוערי. אבל הלכה למעשה, מה ההבדל? כמה שאנחנו יכולים להשיג? פרה בת שתיים, פרה בת שלוש, זה הלחם של הצדיק. הלחם של צדיק האמת זה, פרה, זה מהמדרגה של הייחוד שנקרא פרה בת שתיים. כשאנחנו מתקרבים לרבנו, זה ייחודים אחרים לגמרי, זה עניינים אחרים לגמרי, זה דעת אחרת לגמרי, זה השגות אחרות לגמרי, ורבנו מאיר את זה בתוכנו, רבנו מאיר את הנקודה הזאת בתוך כל נשמות ישראל, את הבחינה הזאת. אחד הדברים זה, אחד הדברים שאנחנו יכולים לראות במעשה, את ההבדל בין שתיים לשלוש, בין הייחוד השני לשלישי, אדם עובר עליו, עובר עליו מה שעובר עליו. אם אדם ילך לצדיקים, צדיקים אמיתיים, תלמידי חכמים, אבל שהם עדיין נוחזים בפרה בת שלוש, בייחוד של פרה בת שלוש, אז הם יסתכלו עליו והם יגידו לו, אני לא יודע באמת אם יש לך תיקון בגלגול הזה. בעזרת השם, אתה תמות, אל תתייאש, לא ידח לך לידח, תבוא עוד גלגול, עוד גלגול, עוד גלגול. בעזרת השם, עוד איזה 500 שנה, בטח אם יהיה איזה צדיק שיעזור לך להגיע לתיקון שלך. זה, כשבאים לרבנו, הם לא יודעים, הם לא יודעים איך להתעסק, הם לא אשמים. אנחנו לא באים לביתם, הם פשוט לא אשמים, הם לא יודעים להתעסק עם כאלה חולים כמונו, כמו שיש בדור הזה. הם לא יודעים מה לעשות. כשבאים לצדיק, שיודע את הסוד של פרה בת שתיים, ואומרים, מספרים לו את זה, הוא אומר בפשטות, אל תתייאש. תמשיך להתחזק ברצונות, תמשיך להתחזק בכיסופים, ברצונות, בהתחזקות לקדוש ברוך הוא, באמונה, תחזיק מעמד, רק אל תתאבד, תעבור עוד יום בשלום. כל יום, יש דיבורים שרבנו אומר, אתה לא התאבדת היום, תדע לך, תיקנת תיקונים נפלאים, זה שלא התאבדת, תיקנת תיקונים נפלאים. זה נקרא הייחוד של פרה בת שתיים. זה רק רבי אליעזר הגדול, יודע שיש כאלה רחמים אצל הקדוש ברוך הוא, שיהודי יכול להיות שהוא נופל לשול תחתיות, ונמתח לשול תחתיות, אבל משם הוא רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, הצדיקים של פרה בת שלוש לא יודעים שיש רחמים שמגיעים לכאלה מקומות. הם לא יודעים, לא גילו את זה. רק צדיק שהגיע לכזה מקום, של רבי אליעזר הגדול, שפרה בת שתיים, אז הוא יודע להגיד ליהודי שנמצא בכל הבורות ובכל המשברים ובכל הנפילות, לגלות לו שאין שום יוש בעולם כלל. זה רק שרבנו אמר אין שום יוש בעולם כלל, אז רבי נתן כותב, הוא תפס בזקן, והוא דיבר כזה דיבור, שהוא הכניס את זה לכל הנשמות, לכל עד ביד משיח צדקנו. אמר, להגיד ליהודי אין שום יוש, צריך להגיד כזה, לתפוס בזקן, להגיד כזה דיבור חזק. כשרבנו אמר אין שום יוש בעולם כלל, אז הוא גילה את הסוד של פרה בת שתיים. אין כזה דבר יוש, יהודי. לא משנה איפה אתה נמצא, לא משנה לאן נפלת, לא משנה מה קורה איתך. אתה רוצה לחזור לקדוש ברוך הוא? מיד נפתחים לך כל הדרכים. רק תבין שהיצר הרע רוצה להראות לך שזה קשה, שזה בלתי אפשרי. בעזרת השם, תבוא בגלגול, יתקנו אותך וכן הלאה. אבל הצדיק שיודע את הסוד של פרה בת שתיים, יודע שבאמת יש נתיבים. יש נתיבים ויש דרכים לכל יהודי בכל מקום שבו הוא נמצא. כמה פעמים עברת על התורה? 1,000 פעמים עברת על התורה? אז יש נתיב של 1,000 פעמים שעברת על התורה. אז יבוא יהודי יגיד, 1,000 פעמים? זה צדיק. אני כבר עברתי כבר 500 מיליון פעם על התורה. אז הבן אומר, גם לך יש נתיב. זה כזה סוד גדול, הדבר הזה, שהצדיק, זה הצדיקים, שידעו את הסוד של פרה בת שתיים, שידעו את הייחוד, את הייחוד העליון, כמה רחמים יש אצל הקדוש ברוך הוא, ולא יידח ממנו נידח.
לא בגלגולים הבאים, לא עוד אלף שנה לא יידח ממנו יידח. אם אתה רוצה, עכשיו אתה לא נידח. רק תרצה, רק תתחבר עם הדעת הזאת. לכן, יש, רבי צדוק, הכהן מלובלין, יש לו ספר שנקרא תקנת השבים. והוא כותב שם הדבר הנורא והיום. הסיפור הזה, רק לפני שנגיד את הדברי רבי צדוק, הסיפור הזה מספר על שבעה קפצנים. נזכור מי זה הקפצן האחרון. הקפצן האחרון זה, הקפצן זה בלי הרגליים, ככה זה נקרא. כי הראשון זה העיוור, ואחר כך כל דור ודור, ועד הקפצן האחרון, הקפצן בלי הרגליים. אז אומר רבי צדוק, כך אומר. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא הבטיח, ולא יידח ממנו נידח. הקדוש ברוך הוא הבטיח, כל נשמות ישראל בסופו של דבר יזכו לתיקון. אבל אומר רבי צדוק, אבל יש עבירות כאלה ונפילות כאלה, שאדם בגלגול הזה כבר לא יכול לתקן. הנשמה שלו תהיה לתיקון, הוא ימות, יעבור איזה 300 שנה בגיהנום, בכף הקלע, יעבור בעוד גלגול, עוד גלגול, עוד גלגול, בסוף הנשמה שלו תתוקן. איך שלא יהיה בסוף הנשמה שלו תתוקן. אומר, אבל בגלגול הזה, יש נשמות, כך אומר, יש נשמות, שמחמת גודל האבונות שלהם, כבר לא יכולים לקבל את התיקון שלהם בגלגול הזה. יצטרכו לבוא, להתגליה, לעבור, עד שיזכו לתיקון. אבל בגלגול הזה כבר אפשר לתקן אותם. כך אומר רבי צדוק. אבל, כך אומר, אומר, אבל יש צדיקים שנקראים סוד החיגר, כך אומר, סוד החיגר, ואם האדם יגיע לצדיק שהוא סוד החיגר, לא משנה מה עבר עליו, לא משנה איזה אבונות יעברו עליו, בגלגול הזה, בגוף הזה, הוא יכול לתקן אותו בשלמות. כך אומר רבי צדוק. וזה כל, זה נקרא הפרה בת שתיים. זה רבנו בעצמו. רבנו בעצמו, כי בזוהר הקדוש כתוב כמה פעמים את הסיפור עם החיגר, וכתוב במפרשים של הזוהר, שכל פעם שכתוב על החיגר בזוהר, זה הכוונה על נשמת משיח בן דוד, כי יש צדיקים שהתעברה בהם נשמת משיח בן דוד, וזה, ורבנו אמר, ביני ובין משיח אין חילוק, בחיי מוהר"ן זה מובא הדבר הזה, ומה שרבי צדוק אומר, החיגר, שיכול לתקן את כל הנשמות, ולא משנה איזה עבירה, ולא משנה, עכשיו אתה יכול לזה, עכשיו אתה יכול להגיע לתיקון שלך. אם הגעת לצדיק הזה, אתה יכול להגיע לתיקון שלך. לכן, כל מה שאנחנו צריכים לעשות, זה לראות בכל מיני דרכים, בסיפורים, בהלבשות, לא משנה איך, רק תביא, אתה רואה שיש לך חבר, אתה מכיר איזה יהודי, שאתה רואה שאין לו שום תיקון בעולם, לא בעולם הזה, לא בעולם הבא, לא בשום עולם, אז אתה יודע מה, אז אל תעסוק בתיקון שלו, שלח אותו לרבנו. תגיד לו, תשמע, יש, אם אתה יודע שהוא אוהב דיסקוטקים, תגיד לו, תשמע, באומן יש דיסקוטק. פעם הרב ברלנד שליטה אמר לנו, תגידו לאנשים שבאומן יש את המסיבות ריקודים הכי הכי מוצלחות בעולם. בן אדם יודע, הייתי בעוד, הייתי בכל מיני מסיבות, באומן יש מסיבות עוד יותר מוצלחות. אחר כך תשלח אותו לאובן, כשהוא יגיע לשם, הוא יראה שעבדת לו, תסתתר שם בדירה עד שזה, עד יעבור זר. חפש אותך להרביץ לך, תסתתר באיזה דירה עד שיעבור, העיקר שהוא היה אצל רבנו, לא משנה, הוא רק עבר דלת אמות על הציון של רבנו. אז זהו, עבר דלת אמות, זהו, רבנו מתעסק איתו, כבר אתה לא צריך, זה כבר לא העניין שלך, התיקון שלו. אז זה מה שרבנו אומר, שהבטלר העיוור, הבטלר העיוור נתן להם מהלחם שלו. מהלחם שלו, אז זה הלחם שנאפה במאפייה של פרה בת שתיים. זה בסוד הייחוד העליון, שממשיך כאלה מוכין, כזה דעת. עכשיו כל זה צריך לדעת, זה בא בהיסח הדעת. אנחנו בכלל לא יודעים, אנחנו לא מבינים את זה. יש דיבור שאני לא זוכר אם מקור הדיבור זה רבנו רבי נתן. לפני הרבה שנים, יום אחד פגש אותי, זה היה לפני בערך 25 שנה, פגש אותי איזה אחד מזקני ברסלב, ואז בבני ברק, והוא אמר, ודיברנו כמה, הוא חיזק אותי, אמר לי כמה דיבורים של התחזקות, ואז הוא אמר לי דיבור, שאני לא זוכר אם המקור זה רבנו רבי נתן. אז הוא אמר, הדיבורים ששניים מאנשי הצדיק, מדברים ביום רביעי בשבוע שהם נפגשים ברחוב, זה יהיה ההשגה של הצדיקים בגן עדן. קלה, מדוע? כי הצדיק ממשיך כזה מוכין, כזה דיבורים של אמונה, רק מה? משיח בא בסך הדעת. מוכין כאלה גבוהים, הם באים בסך הדעת. אדם כבר לא שם לב בכלל מה הוא מדבר. אני רואה לפעמים, אתה רואה שניים נפגשים, ואתה לא רואה רובן ושימון, שני חברים, אתה לא יודע מי יותר שבור ומרוסק מהשני, יש להם תחרות, זה תחרות, זה עובר עליו אין ספור משברים בגלים, וזה עובר עליו אין ספור פלוס אין ספור, אתה כבר לא יודע פה, מי פה יותר שבור, רק הם נפגשו,
התחילו לדבר דיבורים, כאלה דיבורים, פתאום יצא משם דיבורים כאלה של אמונה, כאלה דיבורים של התחזקות, והם בכלל אפילו לא שמים למה הם דיברו. זה משיח בא בהסך הדעת, זה דיבורים של משיח, זה באים בהסך הדעת. מדוע? מכיוון שכל הדיבורים האלה, צריך לדעת, זה באמת לא הם דיברו. הם היו החיצוניות, הדיבורים עברו דרכם. זה דרך, זה נקרא דרך מעבר, הם עברו דרכם. זה רבנו בעצמו מתלבש בתוך הנשמות. רבנו רוצה להתלבש בעולם הזה. בחיי מוהר"ן, רבנו אומר, אין לנו אחיזה, אין לנו כלים להתלבש בעולם הזה. כך רבנו אומר. וגם המעט אחיזה שנתנו לנו משמיים, זה רק שנוכל להישאר פה. אין לנו אחיזה. לרבנו, האור של הצדיקים שמבחינת פרה בת שתיים, אין להם, התורה, המצוות שלנו לא יכולים לעשות כלים להכיל כזה אור גדול. לכן אי אפשר להכיל את זה. אז בכל אופן, איך רבנו מתגלה בעולם? אין כלים. אין כלים להכיל את האור הגדול של רבנו. אז איך הוא מתגלה בעולם? אז רבנו יודע סוד. הוא שובר את הכלים. בכלים שבורים הוא יכול להתגלות. לכן הוא שובר אותנו. הוא שובר אותנו כששם הוא יכול להתגלות. לכן אם אתם רואים איזה ברסלבר שבור, אתה רואה שהוא כבר, אין לו כבר כוח לנשום, לך תשמע מה הוא מדבר. עכשיו תשמע דיבורים מרבנו. רבנו בעצמו ידבר איתך. אז קוראים לו ראובן, אתה מכיר אותו. אתה מכיר אותו כבר כמה שנים. אתה חבר טוב שלו. אם הוא שבור, עכשיו זה לא ראובן, עכשיו זה רבנו בעצמו. רבנו מתעבר בו ומאיר בדרכו את הדיבורים. כל זה סוד הפרה בת שתיים. כי זה המשכה שכזה דעת גדולה, זה כאלה השגות, כאלה דיבורים של אמונה, שזה פלא. איך יהודי מסתובב עם כל כך הרבה ניסיונות, משברים וגלים, ואתה שומע ממנו כאלה דיבורים שרבנו אמר, זה יהיה השגה של הצדיקים בגן עדן. זה פלא, זה דבר נורא מאוד, הדיבור הזה. אז כל זה הלחם. זה הלחם של הצדיק, הבטלר העיוור בא ונתן להם לחם, וזה הסוד של הפרה בת שתיים. הדבר הנפלא שראינו פה, רבנו, אמרנו שזה מה שהמדרש מספר, המדרש, המשנה, הגמרא, שרבי אליעזר, הוא ידע את הסוד של פרה בת שתיים. כתוב בזוהר הקדוש, בזוהר חדש, מגילת איכה, אומר הזוהר שרבי אליעזר בן הורקנוס, הוא היה גלגול של ראובן בן יעקב, מהשבטים. ראובן בן יעקב, כי כל אחד מהשבטים היה צריך לעבור בחינה של גלגול בתקופת התנאים כדי לתקן, כל מה שהיו צריכים לתקן, למינה של מכירת יוסף, וראובן, הגלגול שלו זה רבי אליעזר בן הורקנוס. ככה אומר הזוהר הקדוש. עכשיו, אם נתבונן, מי זה ראובן? ראובן, כל אחד מהשבטים יש לו שורש עליון, שורש מאוד מאוד עליון. ראובן זה הבכור. ראובן, בני אתה ראשית כוחי וראשית עוני. יתר רע, אז אתה בשורש כל הנשמות. ראובן זה בסוד שורש כל הנשמות. למה הוא נקרא ראובן? מה המקור של השם ראובן? ראו בן, על שם הראייה. רבנו הקדוש אומר, ראובן זה הטיפה הראשונה, זה השורש של נשמות ישראל, אחרי האבות. לכן הוא בסוד העיניים, בסוד הראייה. מי זה הבן השני? שמעון, על שם השמיעה. מתחיל לרדת, הנשמות מתחילות להתגלות. הראשון שהתגלה זה היה ראובן. לכן ראובן זה תיקון הראייה. מה זה תיקון הראייה? הבטלר העיוור. הבטלר העיוור עכשיו שנותן את הלחם, זה ראובן, זה רבי אליעזר בן הורקנוס, שנותן את הלחם, שממשיך את המוחין האלה של האיחוד העליון, של הצדיקים שידעו את הסוד הזה, והם מדריכים אותנו, הם מכוונים אותנו. והעיקר הלכה למעשה, צריך לדעת מי שהיה אצל רבנו, מי שלומד את העצות של רבנו, הולך בדרך של רבנו, אז כל יום עושה התבודדות, מדבר עם הקדוש ברוך הוא, שיחות של אמונה, אז כל זה לכוון, צריך לשאול אולי שאלה את אחד הפוסקים, אם שמדברים דיבורים של אמונה בדרך של רבנו, אולי צריך לברך, מוציא לחם מן הארץ. אוכלים את הלחם של רבנו. זה לחם, אולי לא מוציא לחם מן הארץ. כי יש שאלה, מה בעם ישראל ברך על המן? מה תגיד? אם יברכו, אי אפשר לברך על מוציא לחם מן הארץ, נכון? זה לא מהארץ. אז מה ברכו על זה? אז כתוב, המוציא לחם מהשמיים. עם ישראל במדבר, היו מברכים, המוציא לחם מן השמיים. אז יכול להיות שאנחנו כל פעם שאנחנו מדברים, דיבורים של רבנו, צריך להגיד, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, המוציא לחם מן השמיים.
אני צריך לשאול את אחד הפוסקים, אם מישהו יוכל לברר עד שבוע הבא, להגיד לנו פסק הלכה, אולי זה צריך לברך לפני כל שיחה של רבנו, המוציא לחם מן השמיים. זה ה... נכון. לכו לחמו בלחמי, שזה סוד התורה, שזה סוד התורה. ועכשיו, מה השעה? יש מה, לא. מה? לחמים כאלה... כנס לאוטוסטרדה. רואה? יש תלמידים שיוכלו להגיד לנו שהגיע הזמן קריאת שמע שחרית. יש גם את ברכת המוציא לחם מן הארץ. מן האנשים שבארץ מוציא לחם. יפה. אז זה הבית לר העיוור נתן להם מהלחם שלו. ואז, אז הם אכלו מהלחם, מה זה לחמו הלחם? ירגישו את האור של הצדיק, את החוכמה, הבינה, הדעת, ירגישו כזה אור. מה הם אמרו לו? אמרו לו, תיקח אותנו איתך. אנחנו לא רוצים להישאר פה ביער. יער זה פער, זה דינים, זה צמצומים. אני יודע, לפני שפגשתי אותך, הייתי בכאלה קטנויות. עכשיו יש לי, ברוך השם, כזה גדלות, כזה מוכין, כזה דעת, תיקח אותי איתך. אמר להם, את זה איני רוצה שתלכו עימי. והשאיר אותם ביער. נתן להם עוד מהלחם שלו והשאיר אותם. עד שנגמר המלחם, ועוד פעם בחוב, ועוד פעם בקפצן. וזה לא מובן. זה לא מובן. גם בפשט זה לא מובן, גם בפנימיות. בפשט, איך הבן אומר, מה זה, יש ילדים קטנים ביער, עבודים ביער, אתה כל כך יכול להסתדר טוב, הקפצן, למה אתה לא לוקח את הילדים? זה אכזריות להשאיר ילדים ביער. זה בפשט של הסיפור. בפנימיות של הסיפור, הקפצן זה הצדיק, זה נותן לחם, יכול להמשיך כאלה הערות, כאלה השגות לנשמה, לנשמה של כל אחד מאיתנו, אז אנחנו רוצים להידבק בזה, אנחנו רוצים תמיד להיות כלולים. אז אנחנו אומרים לרבנו, רבנו תיקח אותנו איתך, אנחנו רוצים להיקשר על העגלה שלך, זה לא מעניין אותנו העולם הזה, רק רוצים את האור שלך. מה אומר לנו רבנו? לא, את זה אני רוצה. לא רוצה שתלכו עימי. זה פלא גדול, מה רבנו לא רוצה שנלך איתו? היה מעשה שרבי נתן התקרב לרבנו, ידוע שהיה לה מחלוקת מאוד גדולה. והוא היה גר, רבנו אז היה בברסלב, ורבי נתן היה גר בנימירוב. אז ורבי נתן היה לו תרחה גדולה כל פעם להתגבר על כל המיניות, להגיע מנימירוב לרבנו בברסלב. יום אחד רבי נתן בא בשמחה גדולה לרבנו, אמר לו, רבנו, אשתי הסכימה שאנחנו נעבור לגור בברסלב. רבי נתן אמר, זהו, עכשיו אני עובר לגן עדן. מהגיהנום אני עובר עכשיו ישירות לגן עדן. אני אגור ליד רבנו, מה יותר אותו מזה? הוא בא בשמחה גדולה. רבנו אמר לו, לא, אתה עוד לא עובר. אתה עוד נשאר בני מרוב. את זה אני רוצה שתלכו עימי. הצדיק משאיר אותנו. הוא לא נותן לנו לצאת כל כך מהר מכל הצמצומים, מכל הדינים. למה? מה הסיבה? אומר רבי נתן, ויש לזה גם, אותו יסוד זה מובא גם בזוהר הקדוש. אומר רבי נתן, שכל עוד האדם לא תיקן את עצמו בשלמות, לא עשה את כל הבירורים, את כל התיקונים שלו, לא טוב לאדם לצאת מהיער. לא טוב לאדם לצאת מהצמצומים שלו ומהניסיונות ומהקשיים. לאף אחד מאיתנו לא נעים להיות בכל הצמצומים, בכל האיסורים האלה. זה לא נעים לאף אחד מאיתנו. כולנו רוצים רק לצאת משם. כי זה אדם יודע, זה איסורים. מי רוצה להישאר בתוך איסורים? לכן, כשמאיר לנו האור של הצדיק, של הצדיקים, אנחנו רק רוצים להידבק בזה. אבל, אומר רבי נתן, שזה מה שרבנו אומר פה, זה יסוד מאוד גדול. כל עוד האדם לא תיקן את עצמו בשלמות, לא טוב שהוא יצא מהיער. אני יכול לפתור את העולם מן הדין, אומרת הגמרא בשם רבי שמעון, רבי שמעון בר יוחאי אמר, אני יכול לפתור את העולם מן הדין, אבל אני יודע שזה לא לטובת העולם. מדוע? כי כל עוד אנחנו לא בתיקון השלם שלנו, לא זיקחנו את המידות ואת התאוות, זה הצמצום, הקושי, הניסיונות, האיסורים, הם רק עוזרים לנו לעבוד על עצמנו ולתקן את עצמנו. ברגע, אם ייקחו מהאדם רגע אחד לפני התיקון השלם שלו, ייקחו לו את הצמצומים ואת האיסורים, הוא יפסיד הפסדים רוחניים לנצח נצחים. לכן, אומר רבי נתן, החשבון עם האדם מדוגדה כחוט השערה, כחוט השערה. יש פסוק ביוב, קץ שם לחושך. גמרת את התיקונים, באותו רגע לא יהיה לך שום צמצום. אתה באותו רגע אתה יוצא מיד מהיער. אבל כל עוד לא גמרת את התיקונים, אז אומר רבי נתן,
זה לא לטובה שהתבטל הדין. זה לא, והצמצומים והקשיים והמלחמות והניסיונות. מדוע? כי ברגע שאנחנו מקושרים עם רבנו, מקושרים עם הצדיקים, יודעים את נקודת האמת, אנחנו צריכים לדעת, כל הניסיונות וכל מה שעובר עלינו, הם רק לטובתנו הנצחית. מדוע? כי הם באלה שעוזרים לנו לדחות את הרע מתוכנו, להוציא את הרע, לברר את עצמנו. הם עוזרים לנו בירור אחרי בירור ועוד בירור. ואדם אומר, די, אין לי כבר כוח, משברים, גלים, עליי עברו, כל משבריך וגליך עליך עליי עברו. נכון, זה באמת קשה, זה באמת מרירות מאוד גדולה, אבל מה? זה מזכך אותך. זה מזכך אותך כזה זיכוך, שרבי שמעון בר יוחאי אומר, השגה של הצדיק, זה דבר נורא מאוד. הצדיק אומר, אני יכול לפתור את העולם כולו מן הדין. אבל לא, אבל רבי שמעון לא פתר את העולם מן הדין. למה הוא לא פתר? כי הוא השיג שהדין הוא לטובת העולם. עוד לא צריך להוציא את העולם מן הדין. כי בסופו של דבר זה ייגמר. ואז אנחנו נראה את הטובה, את הטובה הגדולה שהייתה לנו דווקא מתוך הקושי. כי הקושי, רבנו אומר במקום אחר, בליקוטי מוהר"ן, הקושי מצמיח את האדם. הקושי לא נותן לאדם מנוחה. הוא כל הזמן גורם לנו לעבוד על עצמנו, לברר את עצמנו, לתקן את עצמנו תיקון אחרי תיקון, בירור אחרי בירור. לכן שאומר להם, איני רוצה. יש ספר מאוד חשוב בחסידות, פרי הארץ. והוא מביא שם מעשה שכתוב בגמרא, במסכת תענית, על אחד מחכמי ישראל, רבי אלעזר בן פדת. והגמרא מספרת, במסכת תענית, הגמרא מספרת, שרבי אלעזר, אחרי הסיפור הזה, הוא היה מרא דאתרא דארץ ישראל בתקופת המוראים. אז איזה אדם גדול הוא היה. אז מספרת הגמרא שהוא היה אני מרוד. אני מרוד של אז, זה לא כמו היום. זה אין לשאר מה זה העניות של אז. כפשוטו, אין מה לאכול. כפשוטו. אז הגמרא מספרת שיום אחד רבי אלעזר בן פדת עשה כזה דם, זה היה דרך רפואה, הוציאו ממנו דם, הקיזו דמו, ואחרי זה הדם מאוד נחלש מזה. אז הגמרא מספרת של רבי אלעזר בן פדת לא היה אפילו חצי בננה רק להחיות את הנפש שלו. לא היה לו כלום, לא היה לו מה לאכול. אז מרוב חולשה ורעב הוא התעלף. לא היה לו שום דבר, אז הוא התעלף מרוב חולשה ורעב. אז הוא התעלף, אז הקדוש ברוך הוא התגלה אליו, ואמר לו, רבי אלעזר, אם אתה רוצה, אני מחריב את העולם, אני אברוא אותו מחדש, אולי יהיה לך קצת אוכל, אולי יהיה לך קצת מזונות. אתה מבין? לתת לרבי אלעזר בן פדת קצת מזונות, צריך להחריב את כל העולם, לברוא אותו מחדש כדי, אתה לא יכול לתת לו כמה תפוחי עץ? מה רבי אלעזר רצה? רצה בננה אחת לאכול אחרי הקזת הדם? אז זה ככה מספר את הגמרא. אומר, שואל פרי הארץ, אומר, אני לא מבין, כזה אדם גדול, רבי אלעזר בן פדת, כזה אדם גדול, עכשיו עשה כזה אדם. כדי שהוא לא יתעלף, שהוא לא יגיע לכזאת חולשה, מה הוא היה צריך? לאכול תפוח עץ אחד, זהו, מספיק. אם לא תפוח, בננה אחת, זהו. הוא מספיק, זה בשבילו זה מספיק, זה יחיה אותו עכשיו ליומיים, את רבי אלעזר בן פדת. הקדוש ברוך הוא לא יכול לתת לו את הבננה הזאת, את התפוח עץ? אומר, פרי הארץ זה דבר נורא מאוד. הוא אומר, כל חסרון, כל צמצום שאדם עובר, הוא מדוד ושקול כחוט השערה. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לא נותן לאדם יותר ממה שאדם צריך לצורך תיקון הנפש שלו, אפילו לא כחוט השערה, איזה צער או איזה איסורים או איזה חסרון. אבל, בד בבד, גם הקדוש ברוך הוא לא מוותר לאדם כחוט השערה. אומר פרי הארץ, למה? כי אם הקדוש ברוך הוא יוותר לאדם, האדם לא יגיע לתיקון השלם שלו. אז זה המצב הזה שרבי אלעזר בן פדת עבר את המצב הזה שצריך להתעלף אחרי הקזת דם מבריאת העולם, מששת ימי בראשית, גזור, נגזר שהנשמה הזאת, שהייתה נשמה קדושה ונוראית מאוד, צריכה לעבור את הצער הזה בדיוק מדוד כחוט השערה. יהיה לך הקזת דם, לא יהיה לך מה לאכול ותתעלף מרוב חולשה. לכן, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אם אתה רוצה שאני אתן לך תפוח עץ אחרי הקזת דם, אני צריך להחריב את כל העולם כולו. כי זה הכל, זה מכל מה שבראתי וגזרתי ותכננתי מששת ימי בראשית, אני צריך לשנות את זה. כי התיקון שלך זה מדוד ושקול כחוץ השערה שלא יהיה לך תפוח עץ אחרי הקזת דם. זה, אז אומר פרי הארץ, מזה אנחנו צריכים ללמוד על עצמנו. שכל דבר ודבר שעובר עלינו, זה כמו אצל רבי אלעזר בן פדת, שקול ומדוד כחוט השערה. אין האדם סובל כחוט השערה יותר ממה שהוא צריך לתיקון שלו, אבל הקדוש ברוך הוא גם לא מוותר לו כחוט השערה. מדוע? לטובתנו. לטובתנו הנצחית הוא לא מוותר לנו. לכן הצדיקים,
רבנו וצדיקים, בבחינת רבנו, צדיקי האמת יודעים את כל זה, הם יודעים את סודות ההנהגה, הם יודעים איך הקדוש ברוך הוא מנהיג. לכן אדם מגיע לרבנו, וזה, זה הבית לו, נותן לו לחם, נותן לו המאפייה באומן פתוחה, 24 שעות, אדם רק מגיע לציון, אומר תיקון הכללי, מקבל כאלה ייחודים, כאלה אורות, כאלה, זה אומר פה יושב כיביתי, זה המקום, מה זה כל מה שאני רוצה, לא רוצה שום דבר בכלל בעולם הזה. אז הוא בטוח, בהתחלה, בטוחים, זהו, מעכשיו כבר לא יורדים מפה, ממקום כזה לא יורדים. אבל תמיד צריך לזכור, נוסעים לארץ, המטוס נוחת, אנחנו מתחילים לנחות איתו, לתוך הצמצומים, לתוך כל מה שעובר עלינו. ולמה? כי הצדיק אומר, את זה אני רוצה. הצדיק יודע שאנחנו חייבים לעבור את זה. לטובתנו ולתיקוננו הנצחי צריך לעבור את הדברים האלה. לכן רואים את זה שזה היה אצל כל הצדיקים ממות עולם. יעקב אבינו, לא בדרך תלונה, פרעה אמר לו, בן כמה אתה? הוא אומר, מה אני אגיד לך? מעטים היו ימי חיי ברעים. הוא לא בא, יעקב אבינו לא בא בתלונה. הוא אומר לו, תדע לך, יהודי זה האמת של יהודי. אני חייתי 130 שנה, יעקב נפגש עם פרעה, היה בן 130. אז פרעה היה חכם, חכם מצד הקליפה, אבל היה חכם. אז הוא בא ושאל אותו, בן כמה אתה? אתם יודעים, הוא ראה את יעקב, אפילו פרעה הבין שהוא רואה פה משהו נורא והיום. יעקב אבינו, בן 130, זה גילוי שכינה, זה גילוי אלוקות יעקב אבינו. אנחנו רואים צדיק בדור שלנו, ברוך השם, אנחנו מקבלים יראת שמיים. מי שראה את יעקב אבינו, ראה את השכינה מתגלית. אז אמר לו, יעקב אבינו, מעטים היו ימי חיי ורעים, ישר הוא לימד אותו תורה, הוא אמר לו סודות. אמר לו, תדע לך, אני חי 130 שנה בעולם הזה. אני מתקן את 130 שנה של חטא אדם הראשון. אדם הראשון היה בבריכת מים קרים, יצאו ממנו ניצוצות של קרי. אני באתי לתקן בשלמות את כל ההבנות. לכן יעקב לא ראה קרי מימיו, כדי לתקן את 130 שנה של אדם הראשון. הוא אומר, תיקנתי את כל התיקונים, מה זה מעטים היו ימי חיי ורעים? הרעים היה שהייתי צריך לתקן את כל הרעים של אדם הראשון, לא שלי. זה הכל היה ימים הרעים של אדם הראשון, שראה קרי, עכשיו באתי לתקן את זה. עכשיו הוא גם גילה לו סוד, הוא אמר לו, תדע לך פרעה, רוב הניצוצות נפלו פה במצרים, עכשיו באתי להוציא את כולם. באתי להוציא את כל הניצוצות, שנקרא ריש בית ניצוצות, ואחרי זה כתוב, וגם ערב רב עלו איתם, יעקב והשבטים ועם ישראל תקנו את הכל, ויהי רצון שנזכה לתיקון השלם.